מי רוצה לספר לנו מה קרה פעם הקודמת? פעם הקודמת. הגענו אל הווילה של הקלונסטרים. קאסה לנטרס. קאסה לנטרים, נו, אותו דבר. התחלנו לטייל בה. הגענו לחדר השירותים, ובשם הוצאנו את הציוד שלנו ואת הקוסם, ושלחנו אותו לדרכו. המשכנו בדרך, בזמן שרגנר ואבריל סורקים את המקומות השונים באזור. מידנייט מסיחה את דעתם של השומרים בתור יצור קטן ומעצבן, כמו ילד בן 5. ושירה ניסתה למצוא את אנשי הקשר שאמורים לשמש כעדים. היא מצאה את שלושת המלצרים, משני הצורה, הנמצאים בפונדק. אברוס הצליח למצוא דלת סודית, ואולי נמצא על ידי השומרים שם. בנוסף הוא מצא גם ענן רעל שהיה חלק ממלכודת באחת הדלתות. אבריל ורגנר בסופו של דבר מצאו את אחד מראשי המשמר, את הגרנד סיבלר, טריסבן ארנליס, מדבר יחד עם מי שאנחנו יודעים בתור הבלק וייפר, אסוויל רוזנר, בזמן ששיר מגיעה לכיוונם לנסות לחפש, מחפשת גם בדרכה, בחצר. שם עצרנו. אוקיי, אז מה קורה עכשיו? שיט, טוב, אני ראיתי שאני יכול לעבור דרך הקיר אחרי שניסיתי לחפש עליו דברים בתור ענן, ואברוס הסתכל, התקרב צעד אחד למטה בשקט, ואז יטיל גאסיאס פורם ופשוט ייכנס בנקודה שהוא חשב שהוא יכול להיכנס בה, בתקווה שזה, גם אם ישמעו משהו, אני אעלם בתקווה בפחות משש שניות. כי יש לי... יש רק כזה, שואלים, רגע, מי הדליק פה קומקום? כי הבלתי נראות נעלמת. טוב, יש ענן. שלח בבקשה את גאסיאס פורם. היית צריך להיות עם רמות וסורסר בשביל סאטל ספל. נהיה. היית צריך לבקש ממישהו שיטיל עליך בלתי נראה, ואז... זה מה שקרה, מישהו אחר יטיל עליו בלתי נראה. נו, אז... משום מה, אין לי את הקסם הזה פה, יש לי את הקסם הזה ברול 20. בדין דיביון. בדין דיביון. אז אני אשלח דרך דין דיביון. תעשה קונטרול רווח, תגרור את הלחש לתוך דף הדמות שלך, ואז תשלח אותו משם, ואז הוא יהיה אצלך תמיד בדף הדמות. גם אפשרות. איך אמרת? קונטרול רווח, פותח לך חיפוש, אתה רושם פורם או גזיאס פורם, מוצא את הלחש, וגורר אותו לתוך דף הדמות. קונטרול רווח, אוקיי. אם אתה כותב פורם, זה השלישי מלמטה. אני ממליץ לך למשוך את השרט ספל ולא את הקונדישן של גאסיוס פורם לדמות. נהיה. אוקיי, עכשיו זה אמור להופיע פה. הנה זה. Gaseous form, verbal somatic material component. מה זה הקונדישן האלה שיש עליך? היה עליי את הבלתי נראות והזה, אבל צריך להוריד את זה. את הגאדס פורם ומנג'יק ארמור. מנג'יק ארמור צריך להישאר. כן, so you're no longer invisible. Not more invisible. אני כאילו מתקרב לקיר, ממש הכי קרוב שאני יכול, מטיל את הלחש, ונכנס בנקודה שאני ראיתי שהגז שלי טיפה עבר בו, בתקווה שיהיה בסדר. So you need but to... אוקיי, אז אתה מתחיל להטיל את הלחש,
אנחנו רואים את הגוף של אברוס מתחיל ככה להתפזר לענן של ילדים, והוא שומע צעקות מעבר לא צעקות, שואל מעבר לפינה, מישהו שמע משהו? וטפיחה על שכם, ולך לבדוק מה קורה שם. ואתה עובר דרך הדלת, תעבור דרך הדלת. אני בפאוז, אז... אין פה דלת. איך עכשיו? עכשיו יש פה משהו. אוקיי. כן, עכשיו זאת דלת. עכשיו זאת דלת, אוקיי. אני מחכה, אני פשוט עומד שם ואני מחכה. כן, אתה מהר, אנחנו רואים אותך, המצב מסתכל עליך ממבט מקדימה, אתה פשוט רואים אותך פותח את, מזיז את הדלת, אתה לא מזיז את הדלת, אתה מחליק מתחת לחריץ הקטן, מתמצק שוב למשהו שהוא דמוי אברוס מצד השני, אנחנו פשוט רואים אותך נצמד לפינה כזה, עושה כמה שענן גזים יכול, וברגע שלא נראה כאילו משהו מתפוצץ לפחות, אז המצלמה עושה לקחת תנועה אחורה, אנחנו רואים שאתה מוקף בסקים על גבי סקים על גבי סקים על גבי סקים. יש פה לפחות כמה מאות. פשוט פלטות מעץ לכל אורך הקירות, תבוא רגע לפה, אתה תראה שיש פה פלטות של עץ על הקירות, עליהם מונחים מטילי כסף, ערימה שלהם, כמה ערימות שלהם, ומסביב סקים על גבי סקים, ממלאים כל פינה אפשרית, ו... חוץ ממה שנראה כמעט דאפל באגס מלאים עד אפס מקום, סגורים ומסודרים, יש מדי פעם, אתה רואה גם קופסאות ופאוצ'ים ואפילו מה שנראה כמו תלבושות מקופלות. נייס. ומדרגות שירותות למטה. איפה צל שיעלים את חצי ממה שיש שם פשוט? אני כאילו כזה... טוב. האם לעשות משהו או לא? טוב, אני באמת יכול לחקור דברים יותר מדי בגאסיאס פורם, אבל אני אחזור לפה. אני אזכור את המקום הזה. אני הולך ומתחיל לחפש מלכודות תוך כדי שאני מתקדם וכזה הולך לכיוון המדרגות. הולך לכיוון המדרגות. כן, תוך כדי שאני מחפש מלכודות. כן, אנחנו נכנסים פה לאזורים מסוכנים. או, זה ככה, אתה כנראה לא תפעיל שום רפידת לחץ. או טריפ ווייר. אוקיי. מכיוון שהמפה הבאה עוד לא מוכנה, אז אתה יורד מדרגות, הן יורדות מה שנראה לך כמו עוד קומה, ואז פונות ימינה, ואתה מגיע ל... מקום... שהוא... אתה מרגיש את הירידה בטמפרטורה כשאתה יורד גם בגאסיאס פורם. חיפוש מלכודות לגלגל? אוקיי, אלון שיחק את זה ושחר אחר משחק את זה, אז אני אשתמש במשהו שעושים בסולסטה. תגידו לי קושס ואני אבקש לכם לגלגל כשזה רלוונטי, או אני אגלגל בשבילכם או משהו, נחליק כבר, אבל you're going in cautious. אז זה מתחיל לראות באמת כמו התחלה של איזשהו מבוך. האבן פה מסוטטת,
רק שזה לא, לא חלק, אלא זה פנוי קצת מאולתר. האור פה נובע ממחזיקי נרות, כל כמה מטרים על הקירות, אור מאוד אפלולי, לך זה לא בעיה. החדר הראשון אליו אתה מגיע, חדר קטן של 20 פיט אחד, כל אחד. יש יציאה ימינה ושמאלה, וגרם מדרגות לולייני שיורד למטה. אני לא זוכר את זה מהתיאור, התיאור לא, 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 לא תיאר את זה. נכון. אולי הם שינו דברים אחרי שהם קיבלו רמז ממידנייט שאומר להם, היי, אנחנו יודעים שיש לכם את הדבר שאנחנו רוצים. האם מישהו רוצה להזכיר מה היה התיאור, מה היה הוויז'ן? ויז'ן זה היה לרדת למטה, אם אני זוכר רגע, כתבנו את זה איפשהו. רק למטה? זה למטה, ימינה, ימינה. המשך המסדרון עד הסוף ישר, עד שנתקע בקיר ועבר דרכו. גם. בוא נמצא את התיאור שכתבתי. לא כתבתי את התיקון שרן הביא, כי לא הספקתי. במקרה הכי גרוע אני אצור איתכם קשר. צריך לאבד את הגזיוס פורם בשביל זה. כן, אני יודע, אני צריך לעשות כמה דברים בשביל זה. אני מזכיר לכם שגם הקשר הטלפתי פג. נכון. בגלל זה יצטרך להשתמש בגזיוס פורם. אתה תמיד יכול לבוא אלינו בגסיוס פורם ולהגיד לנו, לא יכול לבוא אליכם בגסיוס פורם כי רואים אותי בגסיוס פורם. בסדר, שירו אותך, מה יעשות? רוח רפאים, תגיד, אני רוח רפאים, ותמשיך ללכת. אפשר לתקוף רוחות רפאים. גסיוס פורם הופך אותך לרזיסטנט. נכון. נכון, אני מתקוף אותו. אני לא מוצא את מה שכתבתי על התיאור של זה. אם אני באמת רוצה לברוח, עדיף לי כבר פשוט לרוץ. יש להם הרבה פחות סיכוי לפגוע בי. אם אני רץ. טוב, אני זוכר ימינה, אני מנסה לעשות משהו, תפסיק לראה איזה עכבר. אני מנסה לחפש את זה, אתה זרקת את זה בשבוע שעבר. גם פה זרקתי, סבא, קחי, קחי את העכבר. קחי חפשה. רגע, תני לי קודם כל להגדיל את המצלמות של כולם. אני אחפש בדיסקורד דרך הטלפון. אתה יכול באמת... תסתכל במדרגות הלולניות, יאללה. מה אתה עושה? אני ארד במדרגות הלולניות. רגע, יש לי מדרגות תמונות משמאל ו... יש לך יציאה ימינה ושמאלה, ויש לך מדרגות לולניות באמצע החדר הזה שיורדות למטה, ואתה שומע קול של מלמול סלש שירה מגיע מהיציאה הימנית שלך. כן. זה מסדרון ערף אבן מאחורי קיר ומרתף לוטרום. כתרה של אבריל בקופסה מרופדת. שומע קולות אבל. טוב, אני ארד במדרגות הלולניות. אוקיי. אתה יורד במדרגות, אתה מגיע למסדרון ארוך שאם אתה ממשיך באותו כיוון שממנו נכנסת, אז יש לך שתי יציאות קדימה, אבל אחד מימין, אחד משמאל, איפה שאתה מהגרם מדרגות, ויש לך עוד המשך למסדרון שמאלה. חוץ מזה, כן, כשאתה מסתכל מימין, יש מין בליטה, איפה שמסדרון פחות או יותר נגמר קצת מעבר לאיפה שהיציאה מתחילה, יש ציור. הוא בגובה עצום. בעוד המקום שבו נכנסת, ירדת במדרגות מהחדר אוצר, היה בגובה של 10 פיט, מספיק בשביל לבן אדם של לעמוד, או התקרה בגובה של 20 פיט מעליך, והפורטרט הזה הוא כמעט מרצפה לתקרה,
כמעט מקיר לקיר. הוא מאוד אפל ואיכותי במסגרת זהב. ומה שאתה רואה, מה שרואים שם זה אדם רזה, אולי אפילו קצת גבוה מדי יחסית לכמה הוא רזה, לבוש כמו אציל, אבל לא מפונפן ולכל כיוון להפגין את האושר שלו, אלא בן אדם שמתלבש בחדות. יש לו זקן גם כזה משולש חד כזה, והוא מחזיק מקל הליכה שנראה יחסית פשוט, פשוט מוט אחד שמסתיים בכדור שהוא מחזיק ביד ונשען עליו, אבל המטה הזה נראה כמו, הוא נראה שכאילו המוט שלו עשוי מאיזשהו מתכת שחורה, והכדור בקצה נראה כמו אבן חן אדומה. ויש שתי קרניים כמעט בלתי נראות, קטנות קטנות, יוצאות ככה מהראש שלו למעלה. באמת עכשיו. אוי ובוי. אוי ובוי. אני יכול לגלגל היסטוריה, האם זו דמות מוכרת בהיסטוריה? אתה מוזמן לגלגל רליג'ן. מקווה שזה לא דמות מוכרת ב-Times of Travel. פור רליג'ן, הנה. 18. יש לי ניחוש, אבל בוא נשמע. כן. הקרניים במחשבה ראשונה אומרות לך Z, אבל הפרצוף קצת חד מדי, העיניים קצת יודעות מדי, הוא קצת יותר מדי בטוח בעצמו, ואז אתה מחבר את הכל למטה עם הגוש האדום בקצה, ואין שום דרך לטעות, זה אסמודאוס. סטניסטים, למה שהם לא היו סטניסטים? האם יש אציל שהוא לא סטניסט? יש כמה. אבריל. Oh God. יש את אבריל. אני שונא סטניסטים. יש את אבריל. היא המלכה, היא לא המלך, היא לא האציל, היא מלכה. That's a different level. וגם, you don't know that. כי אנשים לא סטרג, אנשים רגילים פשוט מחזיקים ציור של אסמדאוס, נכון? זה מה שכל האנשים הרגילים מחזיקים. לא, אתה לא יודע אם אבריל היא סטניסטית או לא, אל תניח את הדבר. אני לא יודע, אתה מניח שהיא טובה ו... היא הייתה נחמדה מדי בשביל להיות... אני אומר שהיא מצליחה לעבוד עליכם. מה קרה לחופש הפולחן? לדעה? למה אתם כאלה אנטי? אנחנו לא ווטר דיפ, אנחנו הרפתקנים. אנחנו יכולים להיות כזה... לנו אין בבית מלא מקדשים לכולם. אברוס. דבר בשם עצמך. כהגדרת זמות. Is this the point where you nope out of there? צד אחד אני... האם אתה קונה ל... האם אתה קורר ל-reinforce... ל-reinforce... לא, הוא יכול לעשות את זה לבד, נו לא. אני מאמין בך אברוס, אל תקשיב לנייסיירס האלה. תברח. אני קצת רוצה לעשות כולם מיוט, כי אברוס לבד. בדיוק. בסדר. אנחנו מדברים לאלון. אנחנו קולות בראש. מה עוד... רגע, אוקיי, יש את התמונה, ויש שתי מעברים, נכון? אחד קדימה ואחד... כאילו זה, אוקיי. יש לך שני מעברים שממשיכים קדימה, פחות או יותר משני צדדים של הקיר שעליו אתה מסתכל, שאתה בעיקרון כשאתה פונה לכיוון מערב, כי שם המדרגות ירדו, ויש עוד המשך של המסדרון דרומה, משמאלך. אני מסתכל מה יש במשכי המסדרון, משהו. תן לי רגע, כי אני רוצה שזה יהיה מגניב. כשאתה מסתכל דרומה,
אז שוב, יש כמה נרות, ואתה רואה שהמסדרון מתעכל בימינה לכיוון מערב, וזה מה שאתה יכול לראות מכאן. אם אתה רגע עושה כזה להציס לכיוון אחד המסדרונות הצרים יותר, מסדרון של 5 פיט במקום 15, אתה רואה שיש לו איזשהו אלקוב כזה, אזור המתנה לפני דלת, ש... אני אראה לראות, אוקיי. כן, יש דלת עץ עם חגורות ברזל, ולפניה עומד הבחורצ'יק הזה. יצור סגול בגובה 7 פיט עם אוזניים מחודדות, גלייב מחריד. זאת אומרת, הוא מחזיק את הגלייב הזה ככה, ורואים שהלהב שלו הוא גם איזושהי אבן שחורה, והגלייב פשוט מטפטף דם לעתים הקריות, ממקור לא ברור. והוא פשוט עומד שם, וגלגל סטלף עכשיו. רן, אבל שחררת כחלק הכי חשוב בדבר הזה, הזקן. כן, הזקן שנראה כמו טנטקלס עם ספייקס בקצה. האם יש לו 8 וויזדם? האם הוא עבר את הפאסיב, האם הוא הגיע לפאסיב פרספשן שלו במקרה? אתה ככה לאט לאט מביט לתוך המסדרון, ואז אתה קולט את היצור הזה, ואז אתה רואה אותו כזה, והוא פשוט, הוא מרים את המטה שלו על הכתף, ומתחיל ללכת לכיוונך. נהדר. אוקיי, אני, המדרגות הלוליוניות, כמה הן קרובות אליי? אסופית. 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 אני אתחיל לעוף פשוט לכיוון הזה. ואני, אוקיי, אחרי שאני אעוף, אני רוצה לראות אם אני יכול לראות קצה כלשהו במדרגות הלוליאניות? הן נגמרות בקומה הזאת, הן נגמרות בקומה שממנה הגעת. אני רואה את הקומה הבאה, כי את הקומה למעלה? אתה רואה את התקרה ואת המדרגות נכנסות אליה? לא זו אני. כן, אני אתחיל לעוף במדרגות כמה שיותר בשקט ומהר, וכי זה... אני ענן. אתה נשאר לראות מה קורה, או שאתה חוזר לאיפה שהגעת? לא, אני עולה למעלה, ואני חוזר. אני לא מנסה להקשיב לו בשום צורה, אני מנסה לברוח. כן, מה שאנחנו רואים זה... אנחנו רואים את השד הזה מתחיל לכיוון, ואז אברוס פשוט... ממהר ומעלה המדרגות, אנחנו רואים ענן גז נעלם בתוך המדרגות הלוליוניות, ואז השד הזה ככה מגיח לתוך החדר שבו הוא היה, מסתכל לימינה, מסתכל שמאלה, ככה ננסה לראות מה היה מוזר פה, ואז כזה... וחוזר לעמוד ליד הדלת, ואברוס חוזר לחדר הקודם. כן. אני לא עושה את זה, נמד. טוב. בסדר. מוריד את הענן. ואז אני אקרוא לקצת עזרה. אני חושב שאני קרונית, אני לא יודע אם אני יכול על היצור הזה. יש לי בנישמנט. יש לך בנישמנט? יש לי בנישמנט. לא, אין לי בנישמנט מוכן, סליחה. אין לי בנישמנט מוכן. זה חלק מקסימום, אבל זה לא מוכן לי היום. לא נורא, לא נורא. לא חשבתי שאני אתקל בשט, אני מצטער, אוקיי? אני מצטער. אבל ידעת שכל הנובלס הם סטניסטים. זה נכון. אני לא יודע מה חשבתי לעצמי. טוב, אני מוריד את האשן, ואני אטיל... אוקיי, קודם כל, אני רוצה לנסות לחשב בערך... לפי הצעדים שלי, פלוס מינוס כמה אני מתחת
ל... אוקיי, אם אני עומד חזרה בשירותים שהתחלתי בהם, כמה פיט בערך אני נמצא מתחת לאדמה? אם אתה מחשב מהשירותים? כן. אוקיי, אתה יודע שהשירותים היו בקומה השנייה? ובואו נגיד לפי 10 פיט קומה, אז אתה, איפה שאתה עומד הרגליים שלך, בערך 10 פיט מתחת לאדמה. אוקיי, אז זה בערך 30 פיט למטה? וכיוון... השאלה זה, האם הוא מסוגל לחשב את הוקטור מהשירותים למיקום שלו? כן, הוקטור בדיוק. זה מה שאתה רוצה לעשות. הבנתי. גלגל אינטליג'נס. שנייה. טוב, בסדר. חשבתי אולי יש לי משהו שיעזור לי, אבל אין. 19. תן לי רגע שזה 9, ואז נזכרתי שזה סודי. אוקיי, תן לי רגע לחשב את הוקטור הזה. ערן, כל מה שאתה צריך לדעת זה האם זה פחות מ-500, והתשובה היא כנכון הנראה כן. אם זה מה? פחות מ-500 והתשובה היא כנראה כן. פחות מ-500 זה בטוח. אז לא, אנחנו לא מצליחים יותר. אנחנו צריכים להתחיל לשם. אנחנו רואים את אברוס כזה, הלכתי ככה והלכתי ככה, ואז כזה, הוא רואים לך מסתכל קצת ימינה ולמעלה, ואז עוד קצת למעלה, רפלי, נגיד 80 פיט תנועה לכיוון הזה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני בא, יש לי את הפורטבל הול הרי, אני מחזיק אותו. לא, זה אצל מידנאי, אצלך לא אצל מידנאי? לא, זה אצלי. אוקיי, מגניב. אז אני פותח את הפורטבל הול. יצפלפנו, פשוט. כן. אוקיי, אוקיי, אוקיי. נסתכל באחד עסקים תוך כדי שאני... אני מזכיר לך שיו אר פולי אקוויפט להבדיל משאר אנשי המסיבה? כל בסדר, כאילו עקרונית שיר fully equipped לא ממש, אין לה את האדמנטייט half plates פלוס אחד, יש לה בסדר, זה בתוך הזה בתוך הבור חוץ מ-midnight אם היא יוצאת מה-wild shape או אתה כולם פה די מצוידים מינימלית לא, מידנייט יצא מהווילד שייפ שבשמלת ערב עם תסרוקת ושרשרת קטנה כן, אבל מידנייט לא צריכה מציוד כן, עם בלוט אלון על הצבא אוקיי, כן, יש לה קצת ציוד, היא לא מחזיקה את הכל עליה אוקיי, אני מסתכל בודק ומסתכל באחד עסקים אתה מסתכל באחד עסקים, איזה אחד מהעסקים? זה שקרוב אליי לדלת כמה בשקט שאני יכול, אני כאילו ממש עם האצבעות כזה, רק לראות טיפ טיפה מה יש, לא ממש כזה. אנחנו רואים את אברוס, ניגש לך לעסקים, קולט את הכמות שיש פה, לא מתחיל לפתוח את הסרח של אחד מהם, קצת מפריד אותו קצת, מסתכל פנימה, ואתה רואה ניצנוץ של זהב. אוקיי. נייס. אני מזכיר לך, חוץ מהעסקים האלה, בעיקר פה, יש, חוץ מהעסקים הסטנדרטיים שיש הרבה מהם, יש מדי דברים אחרים, קופסאות, נרתיקים, פאוצ'ים קטנים, אפילו בגדים מקופלים. צריך לחשוב על נפח ביחס לשווי, אלון. נפח ביחס לשווי. אני יודע, לא, אני פשוט גם חושב... מה, כמה עוגמת נפש היית מגדיר, כאילו, לבזבז לחבורת הרפתקנים, אתה לוקח את הזמן שלהם, שמתכוננו למסיבה הזאת, שזה זור השבועיים, יום הרפתקני, כמה רווח זה... אני עושה לך את זה, אני עושה את זה, זה עלות עבודה פר שעה, בתוספת תקורה על עלויות נוספות. היה ציוד בלוח הרפתקנים בעבודה באזורים מסוכנים, כלומר, אתה יודע, דרגת סיכון גבוהה, דרגת סיכון גבוהה. הוצאנו גם קרוב ל-1000 מטבעות זהב בציוד, אל תשכחו, למשימה הספציפית הזאת. זה נכון, הוצאנו הרבה כסף. כמה אתה רוצה פר שעת עבודה אתה מחשב את עצמך? וואלה, אבל עושים בחור יקר, קוסם רמה 11. אילם, כמה עולה ליצור לחש של רמה 6?
תחלק את זה בשעות, אני מחשיב את זה כשעת עבודה של אברוס. תיקח כמה שיותר שקים שיתאימו, אנחנו לא נגיע לזה. בסדר, טוב, ואני שולח מסאג' לשיר. שיר. אני מתכוון סנדינג. סנדינג, סנדינג. לא, אני יכול לשלוח, רגע, מסאג' גם אולי יעבור. אתה צריך לדעת המקום את זה יק של שיר עכשיו, איך תמשלח למסאג'? אני, אם אני עושה כאילו... אתה מלא אנשים יקבלו את ההודעה. לא, אבל אני צריך לדעת, אני צריך יקבלו את ההודעה רק אם זה יהיה שיר. לא? כן, זה טארגט קריטר לאזור, אתה לא יכול לפגוע במישהו שלא נכון. אתה שולח מסאג' או סנדינג? אני אשלח סנדינג, אני מבזבז את הקסם. יש הבדל. כן, כן, אני אשלח את הקסם, סנדינג. אז רק שיר תשמע לך. כן. אני נמצא 80 פיט. דוקטור, מי שעומד ליד וקטור, אתה רואה את זה, את שיר שולפת מד זווית כזה קטן ודף ועץ? כן, אני נמצא 80 פיט וקטור מהשירותים. אני כותבת כזה את המספרים שאתה אומר לזוויות. כן, אני אומר לזה כמה זוויות, אני אוריד 6 מילים. הם סטניסטים, יש פה שטן, צריך עזרה. יש לך עוד 8 מילים. לא, את השמונה מילים זה וקטורים שאני לא יודע להגיד. טוב, שיר, אתה שומע חזרה. אני אהיה שם, אני אנסה לבטל את ה... קסם של מונע שיגורים ותשלח לי מסאג' עוד 10 דקות לשירותים שם להגיד לי אם זה עבד או לא. לוח מסאג' 10 דקות לשירותים, אוקיי. כן, דעתי אם זה עבד או לא. ושיר פשוט מדברת כזה, היי, תראה מה יש פה, תראה את הפח היפה הזה. והיא מוודאה שהיא בטווח שאמרו לה שהפורבידנס קיים, ופשוט עושה דיספל מג'יק, סאטל. רגע, איפה שיר נמצאת עכשיו? היא עוזרת זה קצת, אתה יודע, לאזורים שבו יודעת שיש שם את הפורבידנס, שמה, ועושה סאטל דיספל מג'יק פשוט. אתה עושה דיטקט מג'יק כדי לגלות את הפורבידנס קודם? אין לי דיטקט מג'יק, הוא אמרו לי באיזה אזור הוא קיים. מה אמרו לך? היא אומרת, אברוס, עוד 10 דקות, תשלח לי מסאג' לשירותים, האם זה פעל או לא. רגע, מה אמרו לך על הפורבידנס? איפה הוא קיים? שבאדמה שם באזור, אז היא מכוונת לאדמה את הדיספל מג'יק לטווח שהם בדקו שזה קיים שם. אני תוהה אם זה מספיק מדויק מה שאתה עושה. אתה צריך אזור, לעשות טארגט לאזור. אם האזור של הלחש משפיע עליו זה האדמה באזור, זה לי טארגט. אנחנו כן יודעים בדיוק איפה הוא מתחיל, כי מידנייט עשתה סיבוב סביבו. כן, יש לנו את המידע המדויק על איפה הוא מתחיל. אוקיי, אז אם מינט באמת עברה למפות אותה מסביב, אז הוא מקיף את כל האחוזה. איזה מטר החוצה. אז זה נמצא לה בטווח של ההטלה פשוט. שיר מטילה דיספל על האדמה. כן, עם סאדל קאסטינג לאזור שהיא חושבת שזה נמצא. תן לי ספל קאסטינג אביליטי. תן לך. קריזמה, אביליטי צ'ק. אני מניח שזה כישלון, היא תשתמש בעוד סורסרי פוינט. אני לא יודע אם זה מצליח או לא, אבל אם זה לחש רמה 9 כנראה שכן. אבל היא לא תדע את זה עד שאברוס לא יגיד לה. כן, נכון. אז... רגע, למה גידלת את זה מחדש? Magical Guidance, אם אני נכשל אני יכול לגלגל. בכל אביליטי צ'ק. בשום מצב לא מצליח. בכל אביליטי צ'ק. גאצ'ה. אוקיי, אז אתה מטיל דיספל מג'יק על האדמה, וזהו. וכן, והיא אומרת, היא מסתובבת פה, הולכת לרנגר, למידנייט, לאבריל. רגנר. רגנר, כן. אומרת להם, תפגשו אותי בתא שירותים שהיינו בעוד 10 דקות. אני אטיל... זה אינדנטיפיי לגלות את זה או דיטקט מג'יק? אני לא זוכר. אתה יכול לבחור. שני אמורים לפעול.
אם אתה בתוך האזור של פורביטנס, אתה יכול לסטנדנטיפי ללחשים באזור, לא? אם שאני מנתק את המוזיקה, אני לא יכול לגעת בדמות שלי אחר כך. What? מה? אני צריך לעשות את סטארט לזה. אוקיי, נמתין. אני אטיל... אני אקח 10 דקות, אני אטיל דיטקט מג'יק, אני אראה מקו... אני אראה אם עדיין יש... או אתה, אני אטיל אידנטיפיי כבר על אזורים בקיר, כאילו... רגע, אתה מטיל דיטקט מג'יק או אידנטיפיי? אידנטיפיי, כדי לראות האם הפורבידן נעלם. לא פה, אני באמת לא חושב שפורבידן זה מה שאתה יכול לגלות עם אידנטיפיי. תשלח לי את התיאור של אידנטיפיי. בוא נראה מה כתוב. כן, אתה צריך אובייקט. או אם לא תראה... אידנטיפיי זה על אזור, אז אתה רוצה לומר שזה לא אובייקט, אז תגיד שאתה מטיל... אתה צריך אובייקט או קריצ'ר. תטיל כנראה דיטקט, אז זהו. דיטקט, אז אני אטיל דיטקט. אתה מסונבר. יש עשרות הילות בוקעות מהערמה של הדברים שערומים על עסקים ממנך. אתה פשוט, זה... זה כמו, אם... אם באמת לכל הילה יש איזושהי צבע ייחודי, אז יש מופע זיקוקי דינדור קטן ממנחה על, על עסקים. וזה מה שאתה קולט, בסדר. אוקיי, okay, אם אני אסתכל לכיוון הדלת, ממש, אני רואה משהו? לא. אוקיי. Okay. עכשיו רק צריך לקוות שהם לא ישתמשו במג'יק אורה. אני... כן, אפשר לקוות. אני אשלח... אני אכוון לכיוון הערכה שלי לשירותים, ואני אשלח מסאג' לשירותים. Mm-hmm. זה מתחת ל-100 פיט, זה עדיין אמור להגיע. אתה... בהנחת זה בערך 30-40, אז זה אמור להיות בסדר. אתה מכוון מסאג' לשיר. כן. אתה יודע בכלל איפה שיר נמצאת יחסית אליך? כן, אם המשנדינג יסגרה איפה היא תהיה, בעוד 10 דקות. אני מכוון לשירותים. מורדת בשירותים. שיר אומר שהיא הולכת לשירותים, אוקיי. עוד 10 דקות. אז בזמן ששיר ומידנייט הולכים לשירותים, הולכות לשירותים, אני אעצור רגע שם, ובואו רגע נחזור לרגדר ואבריל. כן, רציתי ללכת לדבר עם ה... איך קוראים לו? עם הגרנד סיבילר, עם טריזבן. שפתאום העלמת לי 10 דקות מזמן הקיום. אז שנייה, אני רק רוצה ש... זה אנחנו תמיד נראה, ואת אזבל אנחנו תמיד נראה. ואם שהיא רוצה להיות שם גם, היא יכולה גם להיות שם. ייי! רגע, אני לא אחוז את עצמי, כי זה בוז. אוקיי. ייי! כן, עשיתי גם תזוזה אוטומטית. אוקיי, אז אתם רואים שם את טריזבן, הגרנד סיבילר, מדבר עם אזבל, וכשהיא רואה אתכם מתקרבים, אז היא ככה נחנפת לשלום, כזה בצורה עדינה. רגנר ינהן אליה, ו... ניגש לאבריל, אז שניגש. זה נראה לי תמונה יותר מתאימה בשבילה. יו, אנחנו ניגש לשוחח איתה. שיר עוקבת אחריכם ואומרת לכם, אבריל רגנר, ראיתם את הגרנד סיבילר? אני מחפשת אותו, אמרו לי שהוא בחצר. הוא לא ממש ליד אזבל? לא יודעת איך הוא נראה. רגע. את יושבת העיר, אבריל כנראה יודעת, שיר לא. רגע, מי? אבל אתם לא אלה שהבאתם לנו את התיאור שלו? לא היה לנו את התיאור שלו. טוב, אוקיי, אנחנו לא יודעים איפה, ואנחנו יודעים איפה... אפריל כנראה תזהר אותו, היא תושבת העיר, אבל... הוא בן אדם מוכר? הוא כנראה יהיה מוכר לך כמו שנגיד מפכ"ל המשטרה מוכר? או ראש העיר, או משהו כזה?
אז זה כן יודעת איך הוא נראה. סביר להניח שזה... וגם הוא לבוש בסוג של מדי א' של קצינים. אז אבריל, אז אתה יודעת איפה הוא נמצא? ראית אותו בחצר? כן, זה זה שמדבר עם עזבר. בואו נגש אליהם ו... אוקיי, קדימה, אני מאחוריך, אני איתכם. אוקיי, אז אני אגש אליהם קודם. אני אגיד... ברכות. אני הוא רגנר, סגנה של מלכת הגמדים, ו... מה? יועץ! שור, it's the same pretty much. לא, יועץ, אתה רוצה להיות יועץ. כן. אתה לא הסגן של מלכה. אתה רוצה את ההכרה ולא את הסמכות. סגן המלכה זה יורש העצר כמעט תמיד, אתה לא יורש העצר. זה די, כשאתם מתקרבים, אז אזבל נעמדת לצידו וככה אומרת לו, אמר של טריסבן, הרשה להציג ידידים חדשים שלי, וככה מצביעה לך האדון רגנר, וכשאבריל מתקרבת, אז היא מצביעה לה עוד מעלתה אבריל. ואחרי זה הגבירה שיר, וחי, ואז היא נצפית רגע לשיר, תזכיר לי איך קוראים לחבר שלך. זה ארווין אילקס, הוא אציל. האדון ארווין, פריזמן ככה נותן קידה קצרה לכולכם, נעים מאוד להכיר. כן, אתה יודע במקרה מה אנחנו הולכים לעשות הערב? צריך להתקן אותך? כן? מה... יש איזה שם... אתם חלק בתוכנית האומנותית? וככה מסתכל על אבריל, לא חושב שזה תפקיד של מלכה או משהו. לא, יש לנו תוכנית אומנותית אחרת. כן, אני גם אזכיר לכם, פה יש... יש כאן כמה... גם כמה שומרים שעומדים ומסתובבים. אולי כדאי שנלך ונעשה קצת סיור ברחבי הגן היפה הזה? בגדול חלק ממה שאני מתכננת, ארווין מאוד מבין במשקאות שונים, אז רציתי שהוא יראה לי כמה מחמדים פה. בואו נלך ונדבר על זה בזמן העריכה. במקום לעמוד פה... כן, כמובן. תחת לעץ. יאללה, אז אנחנו נתחיל ללכת. אם אני אצליח לבחור את הטוקן שלי משום מה. אתה לא מצליח? נופ. אני אפילו לא בטוח למה. אני אומר, אתה במצב בחירה. כן. זהו, הייתי במצב בחירה. או, הנה. הייתי צריך לעבור, לצאת ממצב בחירה ולחזור אליו. יכול להיות שהממשק נתקע. כנראה. טוב, אז בואו נעשה קצת סיבוב. אני אומר, ואנחנו מתחילים לטייל אולי באזור עם פחות שומרים. וואו, שומרים בכל מקום. נכון. כל הכבוד, יואל. כן, אפשר ללכת לכאן, מתחת לעצים הנחמדים. כן, כן. הנה, כאן זה נראה מקום שקט יחסית. או כאן. אנחנו עומדים בתוך העץ. אנחנו מתחת לעץ, לא בתוך העץ. יש לו גזע כנראה. הנה, אפשר להסתודד כאן. רגע. כאילו... או, עוד אנשים, מלא אנשים. אני אעשה... הנה, אפשר להסתודד כאן. אני אעשה בופ. בופ. וכשאתם מתחילים ללכת, אז אזבל ככה משלבת את היד שלה בזרוע שלו, ואתם יורדים מהשביל, והוא ככה מסתכל עליכם, אה, זה דבר חדש, אנחנו הולכים לטייל בשיחים. כן, תראה את הטלף יפה שיש שם על העץ, והיא מזוודת את מלודי, תראה איזה יופי. רגע, אני רוצה לבדוק. וזה... ואף אחת מהדמויות לא רואה את זה, אבל אנחנו כן רואים את אזבל מביטה לשנייה לאחור כשאתם יורדים מהשביל, והיא קולטת את אחד השומרים שם על הספסלים, מסתכל עליה במבט חשוד כשאתם נלמים מאחורי העץ. כן. אני אפנה לאזבל ואני אשאל, אני מבין אז שלא עדכנת אותו. לא התכוונתי להדכן אותו, מה שהתוכנית שלי הייתה, יודעים, ליהנות מהאווירה.
אבל יותר טוב ליהנות מהאוויר, אני חושב שיש חברה. את לא חושבת? ואולי להפוך את זה קצת ל... אתה יודעת, אירוע יותר מסודר. כן, אז אתה יודע, לפני שמערבים חברה, כדאי כדאי לוודא שהבידור הוא לסביעות רצונם. הוגן, הוגן מספיק, הייתי אומר. לדעתי לפחות. כן. בהחלט. אז אולי כדאי שאנחנו נתלווה אלייך לצורך הארגון? מה כבר הספקתם לעשות? לדבר בצורה פתוחה, אתם בטוחים? כן, זה נראה בטוח. אנחנו מדברים על הבידור, אז אין סיבה שלא. זה בסך הכל בידור שאמור להיות לכולם בסופו של דבר. אתם רואים ככה את טריזמן כזה מבולבל על... שיר כזה מסתכלת על ריגנר כזה בעיניים בת של... זה אשמתך עכשיו, בסדר? עוד כך, מסתכל לכם, מסתכל לכם בבלבול. זה... אתם מדברים על מה שאני לא מביא, נכון? מה הולך? בגדול... שיר כזה, כזה קורא למלודי מהעץ אליה, כך שמלודי תסתיר את הפרצוף שלה מהשומרים, והיא אומרת כזה, מצאנו שטן במרתף, והיא מלטפת את מלודי. ויש לנו סיבה טובה מאוד להאמין שיש חפץ גנוב של מורשת הגמדים שנמצא כאן באזור. אני אומר... ברגע שיר אומרת, מצאנו שטן במרתף, הוא מסתכל עליך לכמה שניות, תנסו לראות אם את כמה את רצינית ועם הפרצוף ה-deadpan כנראה, הוא פשוט צוחק, פשוט תחיל לצחוק, צחוק בטנים מלא כזה, ואז הוא רואה שאתה משיכה כזה, והוא, זאת לא הייתה בדיחה? לא, לא, זה לא הייתה בדיחה. חפצים קסומים? גנובים? כנראה. כן. אתם רואים בשנייה הוא סוג של עושה מוד סוויץ' ומאורח נחמד הוא פשוט עובר לביזנס מוד ומסתכל עליכם שמוכחות את הדברים האלה? אנחנו צריכים להיפטר מהשטן קודם ואז לוודא שהאזור בטוח כדי שלא תמותו כשתבואו לראות את ההוכחות אז אנחנו נעלם לכמה זמן, אני אשמח אם תוכלו לארח חברה פה לארווין בחוץ. בכל מקרה בינתיים, רק כדי ל... סורי, תמשיך. אולי אסבל תרצה להצטרף אליו, לראות קצת דברים שנמצא? אסבל ככה נשאלת קדימה, אתם לא הולכים בלעדיי, נכון? אתם לא הולכים בלעדיי, נכון? לא, לא, תבוא איתי, אני אבקש גם מאסבל להצטרף אליי, לתקן קצת את האיפור. נמחק לי פה משהו קטן, והיא כזה מביאה את העצב ומוחקת, מורידה טיפה. אוקיי, אז למה סיפרתם לי את זה עכשיו? אנחנו רוצים שתהיה מוכן כאשר הזמן יגיע אם באמת החפץ נמצא כאן ככה שאנחנו גם נודיע לך מראש מה אנחנו הולכים לעשות כדי לא להסתבך מראש אם וכאשר התוכנית קצת תשתבש אנחנו לא גנבים ואנחנו לא רוצים לקחת שום דבר שהוא לא שלנו ואבורוס מעמיס הקיזה בתוך הזה רגע, מה רגנר, מה אבריל אמר? למה שלא תבוא איתנו עכשיו? אתה יכול לעזור לנו לעבור את השומרים. אנחנו לא הולכים לשם ברגל. אני יכול לנסות, אבל הכוח שלי פה כרגע הוא לא יותר מאשר כל אציל. אנחנו בשטח פרטי של משפחת קאסלנטר. אוקיי, לא צריך... אתה יכול להתעלם מהשומרים, לטפל בשטן, אני אחזור לפה. אני אשגר אותך לשם ישירות, אני יודע, אני יודע, ארווין, לא סיפרתי לך, אני מטילת לך שם חזקה, אני יכולה לעשות לך טלפורטציה למטה פשוט. הוא כזה, הוא מסתכל עליך, ארווין מסתכל עליך מבט קצת מופתע, אבל לא יותר מדי, כאילו, הוא סוג של, זה היה חדש, אבל זה לא היה בלתי צפוי. אז, כן, אז בגדול נשגר שם, אני אפילו, היא מעטפת כזו את מלודי, אפילו תישאר פה על העץ ותעוף אליכם כדי להודיע לכם מתי צריך לבוא, היא מעטפת את מלודי שוב. אז אם תישארו בחצר, נוכל לקרוא לכם מתי שנוכל, נהיה מוכנים לשגר אתכם גם למטה. אתם רוצים שפשוט נשאר פה בינתיים? כן. תישאר פה,
תארח חברה קצת לארווין, שלא יהיה בודד. אנחנו נחזור. היא כזה מסתכלת למעלה על השמש. כן, עוד מעט אנחנו צריכים ללכת. כן, השמש כבר יורדת, היא בערך שעה משקיעה. לא, היא בעקרון סופרת את הדקות, לעשר דקות שהיא אמרה לה. אבל אנחנו צריכים ללכת עוד רגע. אוקיי, אז תישארו כאן, והאיפור של האחשר. נכון, איזה וילת גמבה, רגנר מרים את כל האיפור, בואו. כן, טוב, בכל מקרה. בואו נתקדם. כן, בדרך, אני מניח, שיר ראתה את מידנייט למטה, אז היא כן מציקה לשומרים, אז שיר כן תלך משם פיקרה מידנייט, בואי. מידנייט לא נמצאת למטה. אבל בזמן שאתם הולכים למעלה, אברוס ברגע שהוא סיים להסביר, הוא מטלפרט ישירות? או שהתכוונת ברצינות כשאתה מערים סכין לתוך ה... לא, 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 אברוס פשוט מחכה ומסתכל לכיוון המס... שירותים, מסאג' ואז עושה מסאג' אתה אומר לזה פעם? שיר, מה מצב? שיר, help me! אתה שומע בחזרה, אתה שומע בחזרה קול גברי, אבל קצת גבוה, שדבר לך, הלו? מי זה? מה זה? אני הרוח של בית קליסנר! גלגל אינטימידיישן זה לא אמור לפגוע אברוס מעולה באינטימידיישן, לא? הוא קצה מפחיד כשאתה עושה מסאג' זה וקטורי אני מניח ש... רגע? הדרך לשירותים הייתה חסומה על ידי מישהו אז אתה שומע בחזרה? כן בטח, מישהו פה עובד עליי? יש כאן איזשהו מראה נסתרת? מישהו דבר על המשרתים אחרים, הלו, תראו את עצמכם. ברי, ברי, אני יודע שזה אתה. Point the finger at and whisper a message, a target and only the target. אבל המסאג' הוא וקטורי. יכול לעבור דרך קירות והכל, למה שהוא לא יכול לעבור דרך אנשים? כי הוא מכוון לנקודה מסוימת. ולמטרה מסוימת, תזרוק את הלחש שיהיה כתוב. במקום שנריד ביטה. זה לא מכוון לפי שם, זה מכוון וקטורית. The target and only the target. נכון. אבל הוא אומר the target and only the target, אבל הוא לא... זה לא אומר הוא לא אומר שאתה בוחר את המטרה, הוא אומר שאתה בוחר את הראשון שנפגע. שזו המטרה. כמו שכתוב על fireball the targets, והכוונה לא למי שאתה בוחר, אלא למי שבטווח. מינה שיושבת שם בחוץ, בפינה, שומעת את ה... זהו, היא שומעת את החלק השני של בן אדם די... בהתחלה זה היה סוג של לחישה, אבל אחרי זה הוא צועק את החלק השני, ואת שומעת קצת דפיקות על הקירות. כזה נקישות. היא ניגשת לדלת, דופקת ואומרת לו, אני אמורה לקבל הודעה פה, מה הודעה בדיוק? סליחה, מי את? מי אתם? אני מחכה בתור לשירותים, ומחכה שתצא. הקטנים באים, הם הולכים להרוג אותנו! השאלה אם אלון, אלון, אברוס ממשיך לדבר איתו. אני אשלח לו הודעה אחרי עוד פעם. אני, כאילו אברוס מתחיל לצחוק עליו פשוט ולשגע אותו, ופשוט לגרום לו כזה, אוקיי, די. אז אתה שולח לו עוד קצת טרולינג, ובאיזשהו שלב... הדלת נפתחת והבן אדם יוצא החוצה הוא מסתכל על מידנייט אני לא יודע מה, מי את או מי זה החבר שלך אני, אבל... אני המטרה של הבדיחה אני מחכה לשמוע מה המטרה זה לא מצחיק והוא הולך משם אני אכנס ואז אמרתי לו אוי, תודה לאל, מישהו רציני. שיר לא נותנת לי לטבוח באף אחד פה בינתיים. או, אז נהדר, יש לי מטרה נהדרת בשבילך פה. אסמדאוס. אסמדאוס הוא קצת גדול עליי. לא, לא באמת. לא, יש פה שטן חמוד שיושב להם במטה. לא כזה, יותר
כאילו, אם אנחנו סופרים אותו בח, אז זה בערך 6 מידנייט? לא. 6 מידנייט גובה? רגע, מידנייט היא 3 פיט, נכון? 2. אז זה בערך... היא 2 וקצת, כי לא טייני. כן, אוקיי, אז היא בערך 4 מידנייט גובה. 4 מידנייט גובה. I can break him. לא, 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 אתה חייבת לשבור אותו בשקט יחסי, לא big breaking, little breaking. זה הכל תלוי בכמה הוא יצעק. זה כבר בעיה אחרת, אבל אפשר להתמודד גם איתה. אוקיי, ומצאתי שקים על שקים על שקים של זהב. לא יודע מה של... כאילו, מה אפשר... זהב זה לא כל כך רלוונטי. פשוט אני חושב על כל הזמן, את כל הזמן שבזבזתי פה. אלא אם אפשר לשתול איתו עצים. אתה חושב שאפשר לקנות בזהב עצים? אני מאמין שכן. אז תביא כמה זהב מספיק לשתול עצים. אני אקח מתישהו שק זהב. בכל מקרה, תביא, תעשה לי טובה, תביא את שיר. אני צריך שמישהו יגיע לפה. אני יכול להתחיל להתמודד עם הדבר הזה לבד, אני פחות מעדיף. אני פה. הנד בנישמנט היום? לא. אני דרויד, לא קלריק. לדרויד אין בנישמנט? נופ. טוב. רגנר השין? שאני יוצא עם רגנר אם הוא הכין. נכון, אני עושה ככה והינשוף שלי מופיע. הוא פה. אוקיי. הוא חזר כבר מהטיול הרי, אז הוא פה, לא? אוקיי. אוקיי? אני אומר, מחזיקת הינשוף... זה קוס, זה לא ינשוף. תקשיב לי טוב. אני צריכה שתמצא את רגנר. רגע, זה ויילד קומפניון, נכון? לא, זה פמיליאר. אז תחוש את זה פמיליאר. אז כן, אפשר לעשות... והוא שם. כן. לא, הנקודה היא שאני צריכה לדעת שהוא הגיע למטרה שלו, קודם. אתה רוצה שיגיע, אתה רוצה כבר את הסנדינג משם ערן שיגיע? זהו, השאלה איך מידנייט יודעת שהוא הגיע לשם? הוא אמור להגיע, לעשות דליברי של פתק וקמצות שערות ואז לטלפרט חזרה אליה. אבל טלפרות זה באחריותך, לא באחריותו. אז הוא ייעלם, פשוט. ואני יודע שהוא נעלם, זה לא הוא. אם הוא נעלם, אני יודעת את זה. אם הוא חוזר למימד שלו או נהרג, אני כן יודעת את זה. כן, אבל רק יודעת אם הוא נהרג, אבל הוא צריך להרוג את עצמו, הוא לא יכול לעשות לבד להיעלם. אין בעיה. את יכולה לדעת את זה? כן. הגיוני שכן, הרי אתה יודע. אם הוא הורג את עצמו, כן. When your familiar drops to zero hit points and disappears, it trips when you're cast. אני לא חושב שאת מיידית יודעת שמשהו קרה לה. ערן, בגדול הפמיליה הריה כבר אמור להגיע לארפלים, נכון? נכון, אתמול. אתה רוצה שאני אגיד לך, אתה רוצה הודעה מהארפלים בסנדינג, שאיך שתכנתי שיוצרים קשר? כן, ואנחנו יכולים אפילו להגיד שזה קרה לפני כמה ימים, כי... אוקיי, אז מי דעת לקבל את ההודעה? עוד 3 ימים, בבקשה, מחר בשעה זו וזו, שעות ערב מאוחרות, 9D מול מראה לקיבול שיחה בסקריים. אוקיי. תודה ויום טוב. אתה מתכוון זום, אבל בסדר. זה יהיה סקריים, זה יתחיל, נתחיל את הסיפור, הנה זהו. אוקיי. היא שולפת את הינשוף ואומרת, תקשיב לי טוב. עכשיו זה קוס, אבל זה מידנייט, אז זה תקשיב לי טוב. אני צריכה שתמצא את רגנרות ורגנרות. רגנרות. תמצא את רגנרוס. תביא אותו אלה. לך תמנע את רגנרוק. אני שוב מסתכל עליה קצת מוזר וכן. הגמד, נו, הגמד, בסדר. ומשלחת אותו החוצה ל... אנחנו בדרך לשם, זה יכול להיות שאנחנו פותחים את הדלת פתאום. המקום היחידי לשלח אותו הוא מחוץ לדלת לתוך המסדרון סגור. מה הגודל של היצור הזה? זה כוס. זה ינשוף קטנצ'יק. היא דיבית? אז הינשוף שלה הוא כוס. מה הגודל שלו? מה הגובה שלו בנגיד סנטימטרים? 15 סנטים.
כן. זה ינשוף בגודל של פחות מיונה. תתאר לי איך היא עושה זה. היא תופסת אותו, פותחת את הדלת, מסתכלת על השומר, אומר לו, לשומרת, אומר לו, שנייה, שולה, זורקת אותו וסוגרת את הדלת. אז כן, היא שלחת את הציפור ככה לתוך המסדרון, שפשוט הציפור טסה בצורה ישירה, פשוט מזגזגת בתוך המסדרון, בזמן שמידנץ סוגרת את הדלת, שם על פנים, וואט דה, היי, ציפור בתוך הבית! ו... כל מיני שופים, פליי ביי. מי שצועק. תפסו אותה! אני מניח שאנחנו כבר מדרגות עולים לשם, רואים את הינשוף פשוט מתעלמים. מה ה-AC של הדבר הזה? זה... ה-AC של הינשוף הוא 11, אבל יש לו פליי ביי. כן, אבל עדיין אפשר להכין אליו פעולות. כן, כן. אוקיי, אני כן רוצה לגלגל את זה, אני אגלגל את זה בחיסרון כדי לא להיות לגמרי מבאס. כמה HP יש לזה? ב-4 מינוס 1 היה, לא? כן, 3 hit points. זה תקרית אברוס all over again. תקרית אברוס. כן, אז אתם שומעים, שמעת איזושהי צעקות ו... מי עוד שככה, תפסו אותה, היא שם, תפוס אותה, ואז... והעיצוב... תפסתי אותה? וזה כזה, זה... מי שצועק, לא מגיע, תפוס אותה, I got it, I got it! I don't have it? את שומעת שליד הדלת, רואה את הדלת נפתחת לאט, ומידנייט יוצאת בהליכה מאוד איטית ורגועה, ומסתכלת על השומרת, מי הטמבלים שלכם הרג לי את הינשוף כרגע? מי מסתכלת עלייך במבט מאשים מהטמבלי שהציפורים למסיבת הצילים. ואני חושב שכרגע היא תתפוס אותך ביד ותתחיל לגרור אותך מעבר למסדרון. אוקיי, אנחנו מגיעים לשם. השאלה היא האם היא מתנגדת? יואל? שנייה, אני חושב רגע. אתם יכולים לזוז כרצונכם, המשחק פתוח. כן, כן. בסדר, בואו נזיז את עצמנו לשירותים. כן, קח אותם לך. את לא נותנת לה את היד, היא כזה... מנסה למנוע ממנה לתפוס אותה. אז כשהיא באה לתפוס לך את היד עושה מין כזה... היא זזה טיפה ככה ו... היא סוג שמצביעה לך ישירות עם האצבע כמו אם מתייחסת לילדה לא צייתנית ואומרת לך את באה איתי עכשיו לראות את הבוס. את הדור. היא מסתכלת על השומרת ושומעים אותה וכל כך רציתי להקשיב לאבריל ו... ושיר, היא נצמדת לקיר ומהקורה במסדרון סורנוויפ תופס את השומרת. ביי ביי. רגע, מה אתה עושה בדיוק? סורנוויפ. לאיזשהו כיוון מסוים? לאיזושהי מטרה מסוימת? אני ג'אז לפה ועושה סורנוויפ מכיוון המסדרון פנימה על השומרת אליי. מעלים אותם משאר החדרים, שאף אחד לא יראה אותם. אוקיי, תעשה תורמות. תטרגט and let's do it. תטרנו וויפ. את שולחת את הטורן וויפ, והיא מספיקה להרים את המגן כדי לחסום את זה, ואתם שומעים אותה... רגע, שאתם ממשיכים. אתם שומעים אותה... את רואה אותה, מסתכלת רגע לשם, ו... היא צועקת מורד המסדרון, תגבורת! And I want everyone to roll initiative. ייי!
שנייה, אז תן לנו לוז את עצמנו בפתח של המדרגות, כי אחרת נלחץ 10 טעמים על זה ונרד למטה. תודה. רגע, ואיפה רגנר? בוא נגיד שגם הוא שם. כן, אני גלגל אינישטיב גם. רגע, איפה אתה עכשיו? הוא אמור גם להיות איתנו, הוא נמצא עדיין פה. גם אסוויל אמורה להגיע איתנו. נהיה, לאן הלכתם? אוקיי, רגנר, אסוויל. כאן. אז רגע... פתחת לנו את הטרנר? לא, עוד לא. זה אמור לעבוד. ככה בזבזת 18. לא בזבזתי, אני אתקן את זה וארוך את זה. יש את הקרוסלה למעלה. הנה, זה עובד. אלא, אני לא מגלגל לך. תודה. תקעתם לי את הכל. הכל מי שתקע. ניצחנו, תקענו את הכל. ניצחנו. וואו! רגע, אני אחליף רגע סצנה, נראה אם זה יעזור. שיר כזה לוחש את אבריל. אם זו מידנייט, אנחנו מתעלמים ממנה. מתעלמים! הסחת דעת טובה. אנחנו לא צריכים לסחת דעת, היינו צריכים אותה למטה. כל פעם שאני נוגע כל פעם שאתה עושה רפרש, הוא מפעיל את המוזיקה, אני משתיק את המוזיקה, ואז לא יכול לגעת בדמות. שחר, אתה צריך לגלגל מחדש כדי לשים את המספרים. אוקיי. אני לא... כן, כי לא היה טרן אורדר מקודם. עכשיו תערוך את זה ל-18. איך אני אורי? רגע. נראה לי שרק ערן יכול לערוך את האינישטיב שלו. ערן, אתה יכול לערוך לי את האינישטיב? אוקיי. תן לי רגע לוודא משהו עם משהו שהיה אמור לעבוד. קומבט קרוסל? לא. זה אמור להיות קוויק קומבט. קוויק קומבט. הוא לא נכנסי. מה, זה שמגלגל לך את הכל על ההתחלה? זה שאמור לעשות... רול אינישטיב. Nothing happened. רגע. יאללה, אתה יודע שאנחנו משאירים את מידנייט שם לבד, כן? אוקיי, אז ככה. היא התחילה. לא יודע, אני רק מזכיר לך. אוקיי, סמן אחר עכשיו. לפני זה אמרתי חבל שהבור אצל אברוס, כי אז אפשר, צריך לעשות 3 טלפורטס כדי להגביר את כולם. אבל עכשיו, אני שמח שהבור לא אצל מידנייט. נכון, המולטי אטאק שלה זה... זה. כן, היא פשוט שולפת חרב. אני לא רואה כלום. אתה לא רואה כלום. למה אתה לא רואה כלום? לא נותן לי להתכנן. אז תפתח את העיניים, יואל. אתה לא מחובר. תסגור את הדפדפן ותפתח מחדש. איזה קטע, כי אני הייתי על אותו... קובייה כמו איזוול, אז השם נראה מוזר. אנחנו נזמין את זה אחר כך, גם שיר באבריל על אותו נקודה. אוקיי, אז השומרת ניגשת למידנייט ועושה לה אחד. מה קרה? הנה, הצלחתי להכניס את האינישיטיב סוף סוף. אוקיי, אז מידנייט קודם. מידנייט אומרת לשומרת, אבל הבטחתי להם שאני לא אעשה צרות, למה את מפריעה לי? אני הולכת ממסיבה הזאת, די. והיא מתחילה לעבור את השומרת וללכת משם. זה אקרובטיקס? כל זה רק בגלל שמידנייט רצתה לשלוח ינשוף במקום פשוט ללכת לרגנר ולהגיד לו. גם ככה רגנר היה בדרך, אבל היא לא ידעה. אני חושב שהיא תעדיף לעשות אתלטיקס. לא משנה, יכלה פשוט לא... אוי אוי אוי. אז כן, לך לאן שאתה רוצה. בזמן שמידנייט עוברת מתחת לרגליים שלה, היא מנסה ככה לתפוס אותה ולא מצליחה לשפר אחיזה. ארבע. חמש, שש,
שבע, שמונה. היא אומרת לה, שומעת, יש שם מישהו שמפריע למישהו? כן, אני חושב שבעקבות זה היא תצעק, תפסו אותה! אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, 11, 12, הגעתי לפה. אוקיי. ומידנייט היא הסיבה שאין טעם לתכנן שום תוכניות. היינו צריכים אותה, אבל היא כנראה לא תצליח להפוך לנחש ולהיעלם בתוך בגדים של מישהו. השומרת, מידנייט שומרת מבפנים, אתם גם שומעים, מתוך החדר שמידנייט יצא ממנו. מה אתם שעומדים כמו גלמים? תפסו אותה! והיא המשיכה לרוץ לכאן ולכאן וזה תורה. רגנר, אתה רואה את מידנייט יוצאת מהדלת המזרחית כשמה... רצה מהדלת כן, רצה החוצה מהדלת, דלת שלך פתוחה ומאחוריה שומרת עם חרב ארוכה שלופה רודפת אחריה. Sure, I will... אני מסתכל על החבר'ה שלי, החבר'ה שלי עושים ככה, אז אני פשוט אעשה דודג' אקשן. דודג' אקשן זה אומר שאתה פועל בצורה ש... כאילו אתה בקרב. לא בהכרח. או שאתה מפחד. הגיוני אלמי. כן, זה בהכרח, וואו, יש כאן בלגן, מה קורה כאן? כן, והיא גם תצעק לשני השומרים האלו, תפסו אותה. לא, אז דוד ג'קשן פשוט אומר, טוב, יש כאן בלגן, אני מוכן להגן את מי, אם אני צריך. וכאילו, האמת אני אלך מול אבריל ואני כזה אעשה דוד ג'קשן. אתה עומד על שומר. כאילו, כן. אתה עומד על שומר, אתה לא יכול לעמוד שם. לא נורא. טוב, אז אני אעמוד כאן ואני אעשה דוד ג'קשן כאילו אני שומר על אבריל. אוקיי. לא, אני באמת. מה אבריל עושה? אתם אומרים שנצא מכאן? יש פה יותר מדי רעש, לא... לא מתאים. נראה לי שזה נבון. אוקיי. השירותים... איפה הם נמצאים? זה הדלת מצד ימין? השירותים... זה איפה שמידנייט ברחה ממנו ושומרת שיצא מכאן. זה מין כזה... אופס, סליחה. סליחה, בטעות נגעתי בעכבר גם אני. אני אפסיק לגעת בעכבר, שכח. אז אני צריכה לעבור בין אנשים, אבל אני רוצה ללכת לכיוון השירותים, את המרחק המקסימלי שאני יכולה ללכת. תוכלי לעבור כרגע דרך כולם חוץ מהשומרת הזאת, כי הם עדיין במצב מתורבת, אז רוצה ללכת לשירותים, זה יהיה נגיד ככה, 35 עד לכאן. זה כל כך גם מדהים מבחינתה, אני צריכה להגיע למשהו, לא אכפת לי שאתם נלחמים, שאת עוברת מעל הקרב. כן, זה המקסימום תנועה שלך. חולי, אני צריכה לשירותים. וגם זה, excuse me, pardon me, a little thing. אני נובע יד מידן קורא קצת לה עם חיוך ממזרי כלשהו. אוקיי, השומר שעומד פה יוצא החוצה, ומנסה פליינג טאקל על מידנייט. אני אומר מידנייט. אני צריך לגלגל משהו? אקרובטיקס או אתלטיקס. אני לא מגלגל גבוה היום, זה טוב לך. כאילו הולך להיות גשם של ברונטו, אז תכינו את המטריות. מידנייט דורך את הסמלה שלה ונט. אז כן, הוא בא והוא רואה את הגודל שלו, הוא צריך לכוון, ועדיין הוא קופץ כלפי מטה וקופץ על מידנייט, וכרגע שניכם על הרצפה. גרפל, אני חושב שזה הנכון פה. איפה הגרפות? לפחות שניכם פרון. אוקיי. איפה הגרפל? אני שונא את הסדר הזה. הנה זה, אוקיי. הוא לא גרפל, דרך אגב, רק היא. לא שניכם נחשבים גרפל במצב הזה? לא, זה לא הגרסה הזו. לא. אלא אם כן יש לו את הגרפלר פיט, ואז הוא... זה מסיפור ארוך. אז כן, הוא פשוט קופץ על מידנייט ומצמיד על הרצפה.
זה מה שהוא עושה. אוקיי. שיר. סליחה, סליחה, אני רוצה ללכת לשירותים. סליחה, גברתי, את יכולה לפנות לי את הדרך? אנחנו עסוקים פה, הולכים מסביב. את בטוחה שלא עשית טעות בזה? נראה לי אולי עשית טעות בזיהוי, לא כדאי שתפסיקי לפני שזה יהיה בלגן? סאטל סוג'שן. אוקיי, תן לי סוג'שן. ספלבוק, סוג'שן, זה סאטל ספל? אבל אני כן אתן לה על זה יתרון, כי... It's pretty obvious she's not mistaken. You didn't target. מה ה-DC? DC הוא 17 wisdom. לגלל מה? לא, סליחה, 20 או 1? שכחתי את היתרון. 20 או 1? מה? זה 20 או 1? אם הוא צוחק זה נכשל. אתה לא רואה את התוצאות? לא. לא. למה אתה לא רואה את התוצאות? I don't know. אוקיי, אתה רואה את הסוג'סטיון? כן. ואתה לא רואה שום דבר מתחת. לא עשיתי לזה טארגט, כן, לא רואה משהו מתחת. ושכחתי לעשות טארגט. אבל זה לא פרייבט. דונו? מוזיקה מעצבנת הזאת. אתה רוצה לומר לי אם זה נכשל או לא? התוצאה הראשונה שלי הייתה אחד טבעי. אהה. פלוס אחד עושה איזה שתיים. אז אמרתי, שכחתי את היתרון. אני אעשה את זה שוב. ואז גלגלתי... באמת, למה זה מנגן ככה שניהם בו זמנית? אי אפשר גם להשתיק את זה, אתה שם אותם על שקט והם חוזרים ל... לא, זה אמור להיות יחסית שקט. כן, אבל ברגע שאתה נוגע בזה גם להחליש, הוא מקפיץ לנו את זה חזרה. כן, הוא לא נותן לה... אתה יודע, לסג'שטיין אין קלוס שאומר שיש יתרון, זה לא צ'ארם פרסן. מכריח אותך לשמוע את המוזיקה, אני יודע, אבל את מנסה לשכנע אותה במשהו שהיא יודעת שהוא לא נכון. The suggestion should still be reasonable. Okay. יואל, תקשיב. When it's a little unreasonable, אני נותן לה יתרון. בכל מקרה, התוצאה השנייה שלי הייתה 2 טבעי, ולכן 3, והיא נכשלה. יואל, תעשה קליק ימניה. תראו לך כאן שיפתרו לה לעבור. כן, אז היא... יואל, תעשה קליק ימניה לטאב, ודפן, סורי, רק תגיד לי. דפן? כן, אפשר לעשות קליק ימניה לטאב באינטרנט ולעשות השתקת אתר. נכון, זה גם אפשרות. אז היא מסתכלת עלייך? מסתכלת על מידנייט? מסתכלת עלייך? אולי? אני לא בטוחה, אני צריכה לבדוק את זה, ואת יכולה לעבור דרכה בינתיים. שיר אין עוד תנועה, כאילו יש לו עוד 5 פי תנועה, היא לא יכולה באמת להמשיך. אז בוא נגיד שהיא יכולה לעשות... מה קרה לה... יכולה של לבחור כרגע. גם לי, היא בא איתה יכול לבחור, נהדר. לי יש מין פס לואודינג כל הזמן על מרכז המפה. זה נכון, הוא עולה ויורד כזה, הוא אפילו לא מסתובב, הוא סתם עולה ויורד. אני גם רואה את זה. זה ממש מוזר. שנייה, אני אעשה reload application. טוב, אז שקט, שאר המשחק. לא יודע זה שרה. אז הבחור הזה הגיע עד לכאן, והוא רוצה גם, הוא התחיל גם לנסות לתפוס את מידנייט ולהחזיק אותו. אני שוב אגיע גם בעצמו אתלטיקס לראות כמה טוב הוא יכול להחזיק. זה נראה לי כמו פוטבול. דאבל גרפל. כן, זה כמו פוטבול, שכולם מנסים, הרמה כזה מנסים לעשות על מידנייט. זה כן אומר שאני אצטרך לברוח משניים. אז פשוט תעמוד שם ותסתכל על רגנר, תעמוד שם וככה תישען ליד רגנר. דבר שכם קצת בצרות עכשיו, לא? אולי עדיף ש... מה? מי זאת? אני לא מכיר אותה, את מכירה אותה? היא הגיעה איתכם למפגש אצל... אני פשוט מסמן לה ככה עם הראש. כן, אבל את יודעת, להכיר זה משהו סובייקטיבי, זה שלום שלום, לא משהו רציני. מה שהתכוונתי להציע זה שלא להתערב ונראה מה אפשר לעשות אחרי שהכל קורה. היא יכולה לדאוג לעצמה, אני בטוח בזה. טוב, מי עכשיו? מידנייט. מידנייט אומרת, אתם שומעים את מידנייט אומרת,
עד שהצלחתי להסתנן לפה, ואז היא שמה את היד שלה בתוך התיק היפה שלה, ושולפת מין כדור פלפלפי, כמו פונפון, וזורקת אותו באוויר. זרוק על ה... רגע טריקס. רגע, רגע, איפה אתה עושה את זה? איפה אתה עושה את זה? צריכה להיות אפשרות... יואל, אתה לא בסדר. אתה לא בסדר. לא מדנייט, יואל. משהו בכלל לא תקין. אני עושה את המשימה שלי, זה הצלחה דעת. צריכים אחת, לא היינו צריכים אחת מההתחלה. אלעם, אתה מגלה את זה רק עכשיו, אבל זה מה שמפתיע אותי. לא יואל. לא, אני משחק עם יואל שני, ואני יודע שהוא ככה, אבל למה? אוקיי, בתוך החפץ של הבאג אוף טריקס הוספתי קישור לרול טייבל, אתה יכול ללחוץ כפתור ימני ורול, וזה אמור לעבוד. הוא זרק טיגר, טייגר. טוגר. טוגר, איפה הטוגר יוצא? טוגר נמצא בצ'אט. זה, תעשה פינג לאיפה. כאן. פנג פנג. אז מינט ככה, בזמן שכולם מנסים לתפוס אותה ולחזיק את הידיים שלה, פשוט ככה שלפת משהו מהתיק, זורק אותה מתחת לרגליים של השומר השני, ואז הדבר הזה דוחף אותה, דרך אגב, כי הוא עצום, יוצא מכאן. נמר, אני בוחרת בך. כן, אתם רואים, זה כמו... זה כמו שילוב בין סטארטרק לג'ומנג'ה, אני חושב. כדור קטן ופרוותי מתגלגל על הרצפה, נעצר, ואז... ותגריס את זה החוצה. ואז אנחנו שומעים שם של משחק יפני שמדבר על איסוף חרקים. אתם שומעים ממינייט שהשומרים מסתכלים עליה, ולא על הכדור שהרגע התגלגל מאחוריים ואומרת, יש לכם חתול יותר בעייתי כרגע לטפל בו. הם אולי לא ראו את הכדור, אבל כולם שמעו את זה, וכולם שמים לב לדבר הזה. הולך להיות בלגן מטורף עכשיו. What the hell, what the hell, הם מתרחקים, והאם היית נמצא עוד משהו? מיני מחכה שהם הסתובבו לטיגריס בשביל להתחיל לרוץ משם והלאה? Ready action. אז בואו נראה מה קורה. דבר ראשון... לפחות מיני, זה הדמות היחידה שיכולה להיכנס למקום בלי הטלפורטציה. אתם רואים את השומר הזה פה מסתכל על מה שקורה, והשניים שתופסים את מיני אומרים לו, יש לנו אותה, תפוס את הדבר הזה! והוא ייגש לכאן. תפוס את הדבר הזה! תפוס את הדבר הזה! והוא יעשה לו מולטי-אטאק. שנינו תפס את היצור הקטן, לך תתפוס את הטיגריס! לונג סורד. לונג סורד. או וואו, וואי, יש לו שלוש התקפות. זה הרבה וטרנס. כן, תראה מה זה. הם שחרו את הטובים ביותר. לא סתם מתלוננים כל הווטרנס, למה אנחנו פה? אולי זהו, אולי כי מישהו כל הזמן נטרע עליהם, אנחנו יודעים שיש לכם את החפץ, יואל. במקום שתהיה פלוגה אחת של וטרנס, הם החליטו גם להחליף את כל הפלוגות הרגילות בווטרנס. כן. אז מקימים את מינט השני, מקים את מינט מהרצפה. ובואו נשים את מינט כאן, כדי שנוכל להגיד שגם הוא קם מהרצפה. והוא ילך לכאן, אם אתה רוצה שהטיגריס יעשה אטאק אופורטיוניטי. לא, הטיגריס, המשימה המנטלית שלו זה לרוץ ול-to prone people? נטו. להתנגש באנשים. כן, הוא פיזי. זז ומפיל דברים ו... אתה מדבר כמו הסצנה שיש הטירקס שרץ בעיר ושובר את כל המבנים בטעות כשהוא מתנגש בהם. אוקיי, אז הוא לא עשה את הקו הפוטנטי. טוב, אז... הוא בעיקרון ימשיך להחזיק את מידנייט ונתחיל לגרור אותה משם. כן, הוא יכול אפילו לזוז קצת יותר. תוך כדי שהוא גורר את מידנייט. אפילו כמובן מפסיקה את הריכוז על הלחש, זה כבר לא רלוונטי אחרי מה שמידנייט עשתה. נגיד ששניים אלה זזים ביחד. אבריל. רגע. בינתיים אני מדמיין עצמי שעבור אותך מוטף. הלו. הלו. כן, עבור אותך כאילו באיזשהו שלב מסתכל, לוקח סק, אחד, שם בבג אוף הולדינג, בבג אוף הולדינג, בפורטבל הול וסוגר.
אוקיי. אוקיי, ואני כבר שומעת את הוורוס מהנקודה שאני נמצאת בה? משם לא. עוד שנייה אני אעשה. זה לוקח אקשן לפתוח, לעשות, לסגור, ואז אני אעשה את המסאג' הלו! אבל אם אבריל ממשיכה אל תוך החדר שירותים, אז היא שמעת את זה. חייב לשמוע את הוורוס. זה הרוח של הקאסנגר! כן, די עם השטויות הוורוס. אוקיי, זה את. תקשיב, אני לא יודע למי אני יורה, אז כאילו... עדיף שזה יישמע כמו בדיחה. אני נמצא כרגע במרתף, יש סטן נחמד שמחכה לי. הם סטניסטים, שזה נחמד. כי יש להם תמונה של הלורד של הגיהנום. חמוד. Always nice, yes, yes. זהו, אז אמרתי לשיר את הקואורדינציות, היא אמורה להיות יכולה לשגר אתכם. אני יכול להתחיל לנסות לטפל בסטן הזה לבד, אבל זה לא בטוח הצורה הכי טובה להתמודד עם זה. טוב, אז אני אשאר שם ואני אחכה לשיר ורגנר שיבוא. אוקיי. רגנר. יו, אני אגיד, אוי, יש כאן חתול גדול, בואי נתחבא בשירותים, ו... כן, ואני פשוט אעשה דש. זה כזה, excuse me, pardon me, excuse me. יפ, משהו כזה. רגלר, אתה אולי נמוך, אבל אתה עדיין גדול, מאוד רחב. את קוראת לשמן? לא, אני קוראת לך שרירי. זה כבר אדום. תקבל את זה באהבה. Fair enough. לא, אבל זה היה 30, ועכשיו עוד 30, כאילו. יש לך 30? נכון. 35. פה זה 35. נכון. אוקיי, ואז צריך עוד דש להיות 50. דלת משטחת נסגרת. כן, כאילו 35, אז... יש לך 50 סך הכל. עד לכאן? כן. תראה, שאם אתה נעשה יותר, אז יהיה אדום. נייס. מעולה? אוקיי, שיר. אסבל, אל תשכחי, אני צריכה את העזרה שלך לתקן את האיפור, בואי כבר, לפני שיתפסו אותה, יתפוס אותך הנמר. שיר מטפס... שיר מבינה שטעות בזיהוי כבר לא תציל את מידנייט? אז תפסיק את הריכוז פשוט. אוקיי. 50. למה סגרת לי את הדלת? היי, אברין. אגב, על המשחק שלנו כאן כולנו צריכים לקבל הבימה, אני חושב. פרס, פרס. אני אומר, פרס של שחקנים. העברתי את התור שלי, ראי, מצאתי את הכפתור פה בצד ימין, ליד הקרוסלה. שאנחנו נהדרים באלתורים. יפ. אוי נו, there is a tiger! שיר מגיבה לזה בצורה הכי יבשה, לא אכפת לי מהטיגריס, האיפור שלי חשוב יותר. כן. זה אחלה משחק של הצילה, מה? היא חשובה יותר מהטיגריס שיש פה. זה יותר בסגנון של אוי לא, מידנייט זימנה משהו ועכשיו יש בלג, לא, אני לא מכיר אותך. שיר ניסה לעזור למידנייט, עד שמידנייט החליטה לא, אני זורק את טיגריס. הוא משאיר כתם דם או שהוא נעלם? לא, פשוט נעלם. אז פוף. אני אוהב את זה, כי ברגע שאתה לא פוף, נפסקה המוזיקה אצלי. מוזר. אני השתקתי הכל עצמי, כי זה כבר קצת יותר מדי. רגע, אז אתה אומר שזה תיקן את המוזיקה? לא, היא הפסיקה פתאום. הוספת טוקנים וזה התחיל מחדש, מחקת את הטוקן, אין מוזיקה יותר. אני לא אשתקתי את המוזיקה אצלי, ערן. המוזיקה הייתה בתוך הטוקנים. זהו, משום מה, כשאני בוחר טוקן, אז הוא מנגן משהו, וכשאני לא בוחר אותו, אז הוא לא, ואני לא מסוגל להבין למה, ואני לא מוצא מאיפה זה מגיע. אני חושב שזה, יכול להיות שזה התנגשות בין הקרוסלה לקוויק קומבט, שמתחיל לך מוזיקה אוטומטית שמתחיל קרב. אני צריך באמת לוותר אותם ולראות מי אולי מה, אבל הקרוסלה לא אמורה לטפל במוזיקה. תנסה לבטל את האפשרות של הקוויק קומבט להתחיל שירים. ביטלתי גם את זה וזה לא עבד. אוקיי, אז הוא ניגש והרביץ לטיגריס פעמיים עד שהוא נעלם, והשומרת הזאת כזה מסתכל מסביב, מה? מה קרה? ואז היא קולטת מידנייט. מידנייט מציעה לה לשם. מה מידנייט עושה? מידנייט שוב מתחיל. שני שומרים מחזיקים אותך.
וככה בידיים, אולי אפילו קצת מרימים אותך מעל הרצפה. מי נהן שבעל הרצפה עוברת בכל הצורה התיאטרלית הכושלת שלה? אז להסתנן למסיבות של הצילים זה לא בסדר? השומרים נראה לי לא מתחיל, לא מנסים אפילו להגיב לזה, אבל כל שאר האורחים ככה מסתכלים עלייך בזלזול. היא עושה להם? חיית שעשויים מחפש את העבודה. כמה אני מסטריינד? האם אתה יכול לשלוף עוד כמה דברים בדרך? You are considered grappled, זאת אומרת, אם אתה מנסה לגשת לדברים עלייך, אין משהו שמונע ממך, אבל לא רק שהם מחזיקים אותך מלזוז, הם מרימים אותך איזה חצי מטר מעל הרצפה. בעיקר כי זה יותר נוח להם. שאלה לי לכם, האם יש משהו, יש חוק בתוך הבית נגד חתולי רחוב? אני חושב שאתה מבקש את הגלגלי פרסוויישן רק כדי לתפוס את תשומת לב שלהם. בשביל להשיג מהם תגובה. פשוט קל קשה. אחד מהם ממלמל. כן, האדון אסר על שום בעלי חיים בשפת האחוזה. במהלך המסיבה. אז זה ממש יצבן אותי, הופך אליך, אתה לא מתחיל לרוץ למטה. גלגל אקרובטיקס ביתרון. הם שניהם יגלגלו שני אתלטיקס. איך אני עושה יתרון? אלט? אלט, כן. אוקיי. אז מי כזה? והופכת לחתול וברחת להם בידיים. אז you are no longer grappled. Where do you go? תכנסי בדלת אחת ותצאי בדלת אחרת. אני חושב שזה הכי מצחיק אם תברח למטבח. הייתי במטבח, יש שם חלון? לא. יש שם, נו, ארובה, אבל מבשלים שם דברים. לא, היא תרד במדרגות פשוט. אני לא חושב שהם מצפים למטה לחתול. אז את רצה במורד המדרגות, עד שאת מגיעה לכאן, את רואה את הדלת הזאת נפתחת, והחוצה יוצא מישהו שאת הפרופיל שלו כבר ראית בכמה מקומות בבית. זה. בחורצ'י כזה. והוא יוצא מהחדר הקטן הזה וסוגר אחורת הדלת. ונועל. אוקיי. אני חושב שזה כל המובמנט אקשן בונוס אקשן שלי אז... זה בונוס אקשן לעשות את השייפ שיפט, לא? כן. אז בסדר. מהצורה הקשן שלי ו... לא, עשיתי אקשן להפוך לחתול ומובמנט, זה מה שיש לי. אוקיי, אז זהו בינתיים, ונעבור לשיר. למה שמי שלבש בגד שגורם לראות כל כך שמן, אב? אבריל, שמעת משהו מאברוס? כן, הוא אמר שהוא סיפר לך. יופי, אם אני אשאיר לך אל אבריל יד על הכתף, סוגרת, כאילו היא סוגרת כזה לאסוויל, כזה שנייה, סוגרת דלת וניחה לאבריל יד על הכתף, משתגרת לאברוס עם הקורדינטות. תעשה את זה קוויקן. קוויקן דיימנשן דור. אוקיי. שנייה. היא לא יודעת אם היא ביטלה את זה, אבל אם היא קיבלה הודעה מאברוס, היא כנראה אומר שזה בטוח. You bump over here. גגלו שניכם קוף 20. אה, פאק. רגע. משהו פה התבטא לי. אני אמור להיות על 69, סליחה, קוף 20. לכם. רגע, אני אגלגל D20, עכשיו אבריל תגלגל D20. זה לא מפה, אין לך פה, זה בצד שמאל למעלה, איפה שיש את זה. D20.
אז נראה לי שנגיד שאבריל הפסידה, ושיר עושה בומף ונוחתת כמו שהיא מצפה, כמו שהיא כנראה רגילה, לוקחת קצת הרגליים בתעבורה כדי שיהיה יותר נוח לנחות, והיא פשוט נוחתת, בזמן שאבריל מתנגשת בערימת שקים מלאי מתכת, כי זה כואב כשזה פוגע. מה קורה אם מחטיאים את דיימנשנדור? זה לא בדיוק החטאה, אבל זה לא בדיוק החטאה. זה להחט, כי החטאה זה רציני. זה לא בדיוק החטאה. החטאה זה מאוד רציני. שלח את זה לצ'אט בבקשה. 4d6 force damage. 4d6 force, זה רציני להחטאה. אז אני אגיד ש... וזה גם נכשל אוטומטית. אבריל חוטפת 1 force damage, כי פשוט slams into the bags. אופס. טוב, אפרס, למה לא אמרת לעשות את זה בכיוון הזה? תביא כבר את הבור. אני פותח את הבור. תתעלמו מהסק. לא פותח את הבור. קחו את הבור. שיר כזה לוקח את הבור ואומר... אברוס כבר לא גאסיס, נכון? לא, אברוס, הפסיק את הגאס קודם, אברוס באמת פה. כבר אין לו גאסיס. רגע, מסתכלת על הצדדים, אברוס, יש משהו בבור שאנחנו לא רוצים שאחרים יראו? סק. אוקיי. אז אסביל תישאר בחוץ, הבנתי. לא, היא לא יכולה בתור הזה להשתגר, זה סוף תורה. אני צריכה להשתגר לשם חזרה. אוקיי. אבריל. חור גדול, מפחיד. מוות. נה. אני תוהה אם לנעול את הדלת הזאת לידינו. כן, מי את יכולה לראות שומרים רודפים אחריה במורד המדרגות? אני לא יודע מה אתם עצמנים עליהם, זה עבוד נהדר. ואחד ינסה לתפוס אותך. רגע, שנייה אחת. דרופתי X פלוס פרופין פלוס 9 קוף 20 פלוס 9 לא. אז הוא שם עליך יד, תופס בפרווה ומצליח להחזיק מספיק. זה סוף תורו. תור רגנר. על השתק. שור. אני אמשיך פשוט לכיוון השירותים. בוא נראה, טטטם. You cannot go through walls. But why not? But I want to. טוב, חייב לך. אם יש פה מודל שמאפשר לדמויות לעבור דרך קירות בשביל כאלה שיש להם פיצ'ר שמאפשר? אוקיי. אין, כנף אחד. נכון, כולם נעלמו. אתה זוכר מה שיר בא לעשות פה? יפ, טוב, אז אני פשוט אסגור את הדלת אחרי. פופ. אוקיי, עוד שומר יורד מורד המדרגות. אני חתול, לא צריך יותר משומר אתך להשיג חתול. You weren't that all the time. כן, אני חושב שהשניים האחרים, שלושה, אז השניים האחרים יישארו למעלה לשמור תכלס. והוא יישאר לעמוד פה, כי שלושה שומרים על חתול זה נראה מספיק. מה אבריל עושה? אבריל, נכון? כן. אוקיי, פתחתם את הבור, אני רוצה להוציא את החרב שלי משם. לא, היא לא פתחה את הבור, היא לוקחת את הבור כדי לשים את רגנר בפנים ולהשתגר עם אסבי, היא לא רוצה לבזבז את כל הלחשים על שיגורים. אני רוצה לקחת את החרב שלי. למה לא חיכית לכולם? כי הבור אצל אברוס? That's a good point. That is a very good point. זה מה שאמרתי מקודם, חבל שהבור אצל אברוס ולא מידנייט, אבל עד הרגע שמידנייט עשתה את השטויות, מזל שהבור אצל אברוס ולא אצל מידנייט. אז מה אני רוצה לעשות? אני מזכיר לך, יש פה סכים לכל צד, יש פה מטילי כסף, ועוד הרבה של דברים פה על הסכים.
אוקיי, אני אקח איזה סק זהב, ואז כשהבור יפתח אני אזרוק את זה פנימה ואוציא את החרב שלי. אני כל כך רואה, נפתח הבור, יושב הגמד כזה, אפשר לך! אז כן, זה חכה לסיבוב הבא, הוא לא עושה כלום. גם נרים סק, אני לא יודע, הולכת לכאן. אתה להרים לבד. והיא ככה מסתכלת עליכם, אז מה קורה עכשיו? עכשיו אנחנו מחכים. בא לפה הרבה. אבריל ראשונה. אנחנו עושים רוטציה, אוקיי. האם מישהו עושה משהו עד שמגיע התור של שיר? לא. שיר כן שואל את טוורוס, נראה לך שהם יעמדו במקום שאני הולכת להשתגר אליו? שזה ממש הכניסה לשירותים? יכול להיות. יכול להיות. שהם יעמדו שם. מסג'. לא צריך מסג', אני פשוט יכול להשתגר לחמש פיט ליד. רגע, מה נראה לך הפינה הכי בטוחה? אסלה. טוב. אני אשאר במקום ועשה דודג' אקשן. כן, איך לאסלה? אף אחד לא עומד על האסלה אף פעם. נפלא. אלן, אתה מנסה להגיע למשרד קוסמים. מה? רגע אחד. זה קופירייט. קופירייט. ג'יי קיי רולינג כבר טבעה אנשים על דברים כאלה והצליחה כי אנשים לא רצו ללכת לבית משפט. נראה לך שג'יי קיי רולינג יודעת עברית, או תתרח עם עוד עברית בשביל לצפות בנו? ג'יי קיי רולינג בכל מקום. איראן, האם קורה משהו לתורה של שיר? שנייה. מידנייט יהפוך למידנייט? הוא מאבד אותי כי אני משנה צורה עוד פעם. מי מאבד מה? אני הופכת למידנייט כבונוס אקשן. רגע. זה... כמו לקחת אותו. כן, עכשיו זה נראה יותר טוב. אוקיי, אז זה גם מחכה, והשומרים אחרייך, ומשנה צורה שוב, אז גלגלי אקרובטיקס ביתרון. סוג של סופר סקוורמינג דיים. בואו נראה מה הם עושים. אחד ממשיך להחזיק. אוקיי. אבל אני מידנייט, אני מסתכלת על הלורד, כזה. אז הסתננתי למסיבה שלך, והם לא כל כך אהבו את זה. אני יכולה להביא לך מתנה אם אתה רוצה, היא שולפת כדור פומפון וזורקת אחורה. Here we go again. Here we go. קדימה, גלגל, בוא נראה מה זה יהיה. אני לא זוכר אם זה יכול להיות פעמיים אותו דבר. ג'יינט איינה. כן, אז הוא יוצא ונראה לי דוחף קצת את הבחורצ'יק הזה הצידה. ומה ההוראות שלו? אני מסתכלת על הציל, מסתכלת על האינה, ואומרת לאינה, האינה, ללקק אותו! ללקק. אוקיי, בוא נכניס אותו לסיבוב, ונראה מה קורה. שאר השומרים די אומרים, כן אדוני, מצאנו מתפרד, אנחנו בדיוק התכוונו להביא אותה אליך, כן, והוא מסתכל עליהם במבט של, זה לא היה אמור להגיע אפילו עד לכאן. אני מסתכלת עליו ואומרת, די לה, שלטון הנוביליטי, דמוקרטיה! אין המושג מה זה דמוקרטיה, אבל כן. כוח לפרולטריון. אוקיי, שיר? שיר. אין לה כוח לחשב מחדש, אז היא הולכת על אותו אזימות, אומרת, טוב, האסלה הייתה פה בחדר, אז היא כזה עולה כזה על עסקים, עומדת עם הרגליים כדי שהיא לא תיפול לבפנים, בוודאי איפה הרגליים שלה, והשתגרת מעל האסלה, כי שם לפי אברוס בטוח יהיה נקי. מהאנשים. זה בונוס אקשן שוב. בואי לפה אבריל, היא תשתגר לשם, בואי לפה אבריל. יופי, ועם האקשן שלה היא פותחת את הבור פה ליד, אומרת, אסביל, אל תסתכלי על הבור בבקשה, רגנר קפוץ אליו. היא פותחת הבור כזה ליד רגנר. היא ככה מסירה את העיניים שלה, למה אני לא מסתכלת על הבור?
כי אני לא רוצה שתראיש משהו שיש שם. אל תסתכלי פשוט. בבקשה. שור. וככה, היא מורידה את המסתכלת. אבל מסתכלת. טוב, נו. רגנר וגם תקפצו לשם, קדימה. אוווי. לא, באמת, רגנר תקפוץ, את תסגרי. או ההפך. הציוד שלי לא כאן. אני לא יודעת איפה הציוד שלך. אני יודעת איפה הציוד שלי. למה הציוד שלך לא עליי? תמשיכו, תמשיכו, אני אמצא אתכם. אני מניחה שאתם יורדים למוטף. בטוחה שאת לא רוצה שיגור. זה לא יעזור לי. אם נתן בשמלה שאני צריכה להחליף לחליפה השנייה שלי. איזה כיוון הציוד? תצביעי, זה מרחק. רגע, תיכנס לבור, טיים. כן, כן, רגע, אני נכנס כבר. היא אומרת, זוכרים את ה... האם עברתם בדרך החדר גננים בדרך שלכם החוצה? איפה ש... בדרך להגינה עם כל הכלים? כן. כן. אז שם. אוקיי, נשתגר לשם. תסגרי את הפור, אני אשקר אותך. אוקיי, אז היא נכנסת לבור. אמרתי לה, תסגרי, לא תיכנסי. לסגור, אוקיי, אז תסגור את הבור. כן. ו... אז אתה משתגר לשם. כן, היא הרגע השתגרה לפה, אין לה עוד שיגור. זה תור הבא. הבנתי. כל מה שנשאר זה לחכות, מה קורה עם מידנייט, ואז אפשר לעשות את השיגורים האלה מהר. לאן רגע נעלם לי? הוא יושב שם באותו מקום? ואני אמרתי שלא יגמרו לי כל הסורסרי פוינט, עוד. לפני שבועיים אמרתי, I'm the distraction. לשומר, ואף אחד לא הקשיב לי. אני אוהב את זה שאמרת distraction, כי זה distraction. זה לא distraction. ג'יינט היינה פשוט מניח שני כפות על שני השומרים שלפניו, ומזנק לכאן, דוחף את הקומונור הזה הצידה, ניגש להציל, ומתחיל לקק אותו. אני אגלגל לו התקפה עם כוח, בוא נראה איך הוא הצליח לעשות את זה. אני הייתי יותר מגלגל גרפל, זה פה ענק נכנס אליו ומלקק. בינתיים רגנר אומר לאבריל בבור, אני אף פעם לא אהבתי את כל האירועים האלה, עם כל האצילים המלוקקים האלה. אברי לא בבור, אתה לבד בבור. אברי לא בבור. אני אומר לעצמי. אתה עם הציוד. אז כן, הוא קופס לשם ופשוט מניח כפיים סביב ויקטורו וככה. אני אומרת לשומר שמחזיק אותי. לפי החוקים של וואטרדיפ, אסור לי להשתמש בשום לחש לתקוף. אציל. אני לא תוקפת אותו, אני מלקקת אותו. אז זה עדיין בסדר. אוקיי. אני מנסה לעשות פסייקיק דמג' לשומרים. יואל, זה הבנה לא נכונה של זה שאומרים ללקק לאצולה. הוא יעמוד כאן. לא לזה הם מתכוונים? אסוול מחכה. רן, אני אטיל immovable object על הדלת. אוקיי, תשלח לי אותו בצ'אט. אני מבין שאני לא היחיד שמבזבז את כל הלחשים שלי. קסם רמה 2. אוקיי, אז אני היחיד שמבזבז את כל הלחש. אני נשאר רגנר גם מחכה. יופ. אני שנייה אשלח אותו. מה מינט עושה? מינט מחזיקים אותה, אז היא תנסה להשתחרר, רק בשביל לראות אם זה... גלגל אקרובטיקס. במקום להשתמש בחיות שלך שינסו לשחרר אותך כדי שיהיה לך משהו חופשי לעשות. הנה אתה יכול לזרוק חיה האחרונה. אני רוצה את האקשן להשתמש. למה זה היה דיספשן? אקרובטיק היא זרקה. כן, אבל עבר זרק דיספשן. בטעות. כן, ככה משתחלת להם מהאחיזה ולאן? בועדת בחלק העצם ברגל של השומר. ריאטה מנסה לרוץ לפחות, כי אני די בטוח שהם יוכלו לתפוס אותי בריאקשן שלהם. מתחת לאינה, כי הוא לארג' קריצ'ר ואני שמאל.
אלון, הרשה לי להפנות את תשומת לבך על השורה הראשונה של הקסם. אתה יכול לעשות את זה על הידית. אין ידית. תעשה על הידית, זה תוקע את הדלת. הידית היא חלק מהדלת. או לצירים, ואז היא יכולה לפתוח אותה. אני אתם מטבע מול הדלת. אתה יודע על איזה כיוון היא נפתחת? אה, יפה. אם בשניהם זה לא יעבוד. לא, הנה, הוא מצא פתרון. אתה יכול כן? אוקיי, אני מגיע לפה, בשביל שאף אחד לא ירדוף אחריי, זורק את הכדור האחרון שלי. ורץ לדלת, אבל לכאן הוא מגיע מקסימום, אז אלון, זה יעבוד אם הדלת נפתחת פנימה ולא החוצה. אתה יודע אם הדלת נפתחת פנימה? אני לא יודע את זה, אני מאמר. נכון, הוא לא יודע לאיזה כיוון נפתחת הדלת. אני לא יודע לאיזה נפתחת הדלת, אני מאמר. אני יודע שזה זה, אני מאמר. אוקיי, מה הפונפון האחרון? פונפון אחרון, מישהו פותח את הדלת ורואה מטבע תקוע באוויר והוא כזה כן, כזה או! תקעת, שם לו את הדלת בכיוון הלא נכון? רגע, ג'יינט וויזל מופיע לפניי, לפניי. וההוראות שלו? לצאת לגינה ולעשות שם בלגן שהשומרים לא יבואו מהגינה לתפוס לי. את אומרת לו, איפה זה הגינה? לא. אוקיי, תכוון אותו לכאן אני מניח. כן. I hacked before the weasel. I will be so safe. What? אבריל עוד בחכה? עבר אוסף, אמרת לי לעמוד? שאני מוכנה? לידי, פשוט. אבריל עוד מחכה לאחד. לאחד, אני לא יכולה לראות את הדמויות. אופה. אוקיי, סבבה. היינה מלקק את ויקטורו? שוב ושוב. וכזה... סלוברים, טסטרד. אני צריך להתקלח שוב עכשיו. בגדים היו מוכנים. כן, it's very slobbery. פרזנטיישן, מישהו באולם מטיל פרזנטיישן? שיר, כן. כולם ביחד. שיר לוקחת את הבור אחרי שאזביל סגרה אותו, מעבירה את זה, אומרת לאזביל לעמוד פה. כי זוכרת איך בנוי המחסן? והייתי רוצה בבקשה שתניח בבקשה את שיר פה נראה לי, ואז שניהם ייכנסו. אתה מבין על מה אני מדבר? זה קשה. לאן כיוונת? למחסן, פה. אתה רואה? כן, זה בדיוק מה שרציתי. רגנר נכון בבור, לא לפתוח את זה. אז אתם מופיעים פה, ויש כאן שומר. היה טיגריס למעלה, ברחנו. הוא מיד שולף חרב וצועק עליכם, איך לקחת טיפת אל פה? טיפות הסלם הוא אין אפשרית. על מה אתה מדבר? אני תמיד יכול, יש לי דם של מלאכים, אני יכולה. ועוד משהו שאבריל עושה? ששיר עושה? שיר אומרת לו, יש לי דם של מלאכים, בטח שאני יכולה. זהו? היא עשתה בונוס אקשן לשיגור, שיהיה לה את האקשן להשתמש למה שיהיה. אתה רוצה לתת לי את השקר הזה לנסות לעבוד עליו? לא, כי זה לא יעבוד. זה לא יעבוד? לא. אוקיי, סבבה. אז שנייה, אז יש לי את האקשן, נכון? כן. יש לי את האקשן, תן לי אז עכשיו מה אני אעשה עם האקשן, אם אתה אומר זה לא יעבוד. אוקיי. שיר את הטיל פרנץ. אוקיי. ותגיד לו, תקשיב, אנחנו פה, הכל בסדר איתנו, אנחנו רק ברחנו מהטיגריס למעלה, אתה יכול לעלות ולדבר עם השומרים האחרים? אני פחדתי, ממש פחדתי. אני אתן לך גלגול ארקנה בחינם. ארקנה? כן. איך ארקנה? כן, אמרתי. למה ארקנה? לשיר עוד. האכזרי. האדם אכזרי. למה זה לא גלגל לי עדיין? לא יודע. 8. אוקיי, אז אין לך מידע נוסף שאולי עוזר פה. אז אומרת לו, היה טיגריס למעלה וברחת. וברחנו מהר, בבקשה לך תעזור שם, השומרים נלחמו בטיגריס?
תגיד לי דספשן ויתרון. דספשן ויתרון. דספשן אמרת, כן? כן. מה רציתי? דספשן. אלט. האם זה כישלון? כן. כן, זה כישלון, אז אני אגלגל עוד אחד. זה לא. זה לא. הוא מסתכל עליך, תראה את העיניים שלו זזות במהירות ככה ממך לכל הכיוונים, והוא רואה אפילו את אזבל ואת רגנר, לובשים ככה בהידור. לא, רגנר בתוך הבור. רגנר בתוך הבור. אז הוא רואה את אזבל ככה לבושה בהידור, מסתכל עליך, ותראה את הגלגלים שלך עובדים מהר. כן, מיד, אתם יכולים רק לוודא שאף אחד... הוא עושה איזשהו חשבון שזה הגיוני לו בראש. אתם יודעים שאף אחד שלא אמור להיות פה לא ייכנס בבנות שאני הולך למצוא עוד שומרים, והוא... בוא נדוני, בהצלחה. הוא פותח את הדלת, הוא לא סוגר כי אין לו פרי אקשן. זה בסדר, תן לו לסגור, יש לו אקשן ופרי אקשן, תן לו, מותר לו לסגור. יואל, תפסיק. אני אסגור עם הפרי אקשן שלי, אני אסגור. כחש, כי אנחנו צריכים לקחת מפה דברים. מידנט יכולה לראות את התחת של ההינה. ואז התחת הזה נעלם. פשוט פוף. והם יגלגלו בתור הבא. אז וויזל, התפקיד שלו הוא להגן עלייך, נכון? אה, לא, אמרת לרוץ ל... הוא לרוץ, לפתוח את הדלת, אוקיי? ולרוץ לגינה. כן, אז הוא מסתובב לפה, די קופץ על האישה הזאת, פותח את הדלת בקפיצה, ורץ החוצה. נה. ואתם שם... אין לו את האקשן, יש לו פרי אקשן ואובג'קט אינטראקשן לשתי הדלתות. הוא פשוט עובר דרכם, הוא רץ דרכם. כן. ואתם שמים בחוץ צרחות כזה, ואנשים כאלה צורכים בכמות כזאת או אחרת. ואיזו ככה מסתכלת על התחת של הוויזל שנעלם, ואז זה די שם איפה הגיע. זה גם החברים שלכם, נכון? לא, היא כבר לא חברה שלי. השומר הזה ניגש לפה, ומין את רואה אותו צועק, כן, אני, אנחנו נטפל בזה מיד, ואנחנו מיד נתפוס אותה, והוא רץ עד לכאן. והשומר הזה ירוץ לפה. מעיזה להביא לי די ראייה, בתנאי. איך את מעיזה, שיר מלחששת לעצמה. ו... תור שיר. שיר פשוט סוגרת את הדלת פה. זו בסה, אני לא יכול לעשות קוויקן בשביל רדי אקשן. אז היא אומרת לאזבל, תעשי את הציוד שלך, תסגרי את הדלת, את משגרת אותנו ברגע שאת סוגרת אותה, ועושה רדי אקשן לטלפורטיישן ל... אתם רואים את אזבל קורת ברך עם השמלה היפה שלה. ותעמדי פה אחרי שאת סוגרת את הדלת. היא קורת ברך עם השמלה היפה שלה, ומתחילה לפשפש במה שנראה כמו ערימות של דשן ואדמה, ופשוט מזיזה אותם הצידה, וכשברגע שמזיזה את כולם הצידה אתם רואים... תיק שחור, תיק אור שחור, קצת מלוכלך באדמה, אבל חוץ מזה נראה מצוין, היא פשוט לוקחת אותו, פותחת רגע לרוודא שיש משהו בפנים נכון, הוא יחסית גדול למען האמת, הוא כמו תיק גב רציני, ופותחת בפנים, מסתכלת לראות מה יש, ואז סוגרת את הדלת. עמדי איפה שרקנר, איפה שרקנר. ונעמדת לדרך. אז שיר עושה עם זה רדי אקשן, להשתגר לאיפה שהיא עמדה מקודם, ואז היא לא תתנגש בשום... ציוד, כי אין שם סכין, ישר מתחתיה. פוף! פוף. שיר עושה ככה. וכזה, אמרתם לי, חצי מהלחשים. את רואה את זה כזה. זה מרגש. מידנייט המעצבנת הזו גרמרה לי חצי מהלחשים. אף אחד לא יתקן אותך. וזה מעצבן את המידנייט הזו, שיר כזה פה, אומרת בוא נפתח את הבור, נוציא את רגנר. רגנר עומד שם. אוקיי. אז אתם רואים את זה ככה, פותחת את הפלאפ של התיק שלה, והיא ככה מסתכלת על כמה החדר הזה קטן וצפוף, ו... להסתיר אותך עם אשליה. היא מסתכלת מרד המדרגות. יש איזשהו מקום שגברת יכולה להחליף בגדים?
בתוך הבור. רק לריצה משם. אני גם צריכה, אני... אם מסתכל תוך הבור, יש לכם אור בפנים? לייט. כן, יש, קחי. כמה זמן זה... מוציאה מטבע, שמה עליו לייט ומביאה לקחי. כמה זמן ברשותך, אם אפשר לשאול, זה ייקח? דקה או שתיים? אוקיי. אז אין לי זמן לשים שריון. אברוס, המקום הוא הובטח? ספץ עכשיו? כמה הובטח שאני יכול לעשות אותו? השאלה היא האם יש לי רבע שעה לשים שריון, אם כן אני אשמח. השאלה, זהו, מבחינתי, ברגע שכולכם פה, השאלה מעניינת היא מה קורה למעלה. השאלה שצצה לכם בראש, או למידנייט, ואם יש לכם איזה קשר טלפתי זה, כמה זמן אני מושכת את כל השורים אחריי בתוך המתחם? מבחינתי, שמידנייט תברח, אני אנסה לשלוח הודעה, אין לנו איזה מילת קוד לברכה. המילת קוד שלנו זה תברכי. לא, אנחנו לא אומרים תברכי, אחרת זה מאוד ברור שמשהו לא בסדר. לא, אני פשוט לא אגיד כלום. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. טוב, אוקיי. איפה הטבלה של דור? הנה, דור לדור. אני אשלח מסאג' למידנייט ואני אגיד לה, מידנייט, run away. תגידו, עכשיו כשאנחנו... זה 10 דקות בשבילך ללבוש. אוקיי, עכשיו כשאנחנו כאן, אני מניח שיש לי 10 דקות לשים שריון. רגע, מידנייט. מידנייט. הוא הגיע אליה, הוא לא תפס אותה, נכון? לא, הם בזבזו את האקשן כדי להגיע. מידנייט רצה מתחת לפסנתר. אוקיי. ואז היא באה לפה והיא פותחת את הדלת ויוצאת. את רואה ארבעה, אז אני חושב שזה יחסית במהירות ובלחץ, אז את רואה ארבעה שומרים מסתכלים לכיוונך בתהייה. אני עוברת ליד השומר הקרוב, בועטת לו ברגל. זה כזה, מסתכל עליך? מה זה לכל הרוב? אאו! צירה לרוץ, ונעלמת משם לתוך הרחוב. אני הולכת ישר לסמטה, שהיא הסמטת... מפה אני חופרת וכל פעם ונכנסת לתוך החוזה דרך האדמה, זו הסמטה הקבועה שלי. אוקיי. אז אנחנו רגע נעצור עם מידנייט. אנחנו רגע נעלים את מידנייט. ומה קורה למטה במרתף? רגנר מתחיל לשים את השריון שלו. אם מישהו עוזר לו זה ייקח חצי מהזמן. כן, אסבל יורד לתוך הבור, והיא ככה מסתכלת למעלה וציפייה ששיר תסגור אותו? שיר... אין שם מקום נוח לשניים להחליף בנוחות, נכון? לא, אני לא יכול לשים שם. לא, עם כל זה, כן, שיר סוגרת. אני אסתובב, אבל שיר ראיתי אותך. לא, אני לא אכפת לי, שיר, אני הייתי גלדיאטורית, נראה לך התלבשנו. בבא, אז תתלבשי פה מהר. אני סוגר את זה, כן, אני רק לוקח את השריון. אסביל, תעבירי לי את השריון השחור שם. אז זה המבריק. תודה. כן, אז היא מעבירה לך את השריון, ואז את סוגרת, היא... אין יותר קולות, כי היא... זה ממד אחר. אוקיי. מה אתם מחרים עושים בינתיים? אברוס, תעזור לי להחליף מהר. אבריל, את יודעת לעזור עם שריון? כן, בטח, תביא. אוקיי. פשוט שהייתי קאטו, אני רואה, יודע שאת לא שמה שריון בדרך כלל. לא, למדתי את זה. יש שני קבוצות, יש את הגמדים ויש את השדופל. שניהם מחליפים שריונות. ערן? כן. אני ארוץ לטונל שהגירית כבר חפרה פעם. כן. אוקיי? ואני יודע איפה הקיר של החדר אוצרות. את יודעת איפה יש קיר. כן, אבל אברוס גילה את האוצרות בצד השני, אז אני יודעת איפה הקיר הזה. הוא לא גילה. כן, הוא הצליח עם טרשר סנס ומולד טו סטון. הוא גילה הרבה אוצרות שם, זה יכול להיות לא החדר הספציפי שאנחנו חושבים. כשהוא הגיע לשם הוא גילה את האוצרות, אבל הוא לא חש באוצרות דרך הקיר, הקיר היה עבה מדי. עכשיו כשהוא שם הוא יכול לעשות את החשבון של זה, שאם לא היה פה איזשהו משהו חוסם, הוא היה קולט כל מה שהולך כאן. אוקיי. אז מינוי מגיע, המקום הוא שמאל זוחלת, ומתחילה לנסות להרים את אחד המרצפות, כי היא חפרה מתחת לרצפה, לא יודע איך לראות, היא מנסה, אולי תרגישו איזה אבן כזאת, ומתחילה לזוז שם.
רגע, אני רוצה קודם ששאר אנשים יסיימו את מה שהם עושים. Okay. אמרנו עזרה מורידה בחצי את הלבישה של השריון, או שזה רק לשריונות כבדים? נקטעת לי. לא יודע. הוא חושב. טוב, אז בוא נגיד שהכל בחצי. בכל מקרה אנחנו כרגע שומעים שריונות, אז יש לנו כמה דקות טובות. כן, זה 5 דקות לפחות בשביל... אני אומר שאבי הרמור, בלי עזרה אתה לא לובש אותו פשוט. זה 5 דקות לרגנר, 2.5 אז לשיר, ואחרי 2.5 שהיא לובשת היא פותחת כזה לאסוויל. סיימת? אחרי כמה? 2.5 דקות שבו היא מסיימת ללבוש, סיימת? כן, אחרי 2.5 דקות שפותחת הדלת, את רואה בפנים אישה לבושה בלבוש אור פונקציונלי, מכף רגל ועד ראש, הכל צמוד ובודי פיטינג, יש לה אפילו פרדס שמכסה לחצי מהראש, היא לובשת מסכה שמכסה לחצי מהפנים, לפחות הכל חוץ מ... יש לך כזה של באף, בשביל לנשום דרך האף, בשביל לא לאבד מים? מה? לא, יואל, די, לא עכשיו. ככה. היא לובשת, זה רואים שהביגוד הזה קצת מפונפן, אבל הוא פונקציונלי, יש לה כפפות גדולות, ויש לנו לובשת מסכה שמכסה לחצי מהפנים, פחות או חוץ מהפה והאף, והיא בדיוק מוודאת שהחגורה של החרב שלה תפוסת אותו סביבה, ושהתיק שלה מסודר כמו שצריך, היא תיק קטן, היא משאירה את התיק בגדים הגדול בתוך הבור שלכם, ומטפסת החוצה. אני רואה שגם את כמוני, שאת הולכת כמוני על שחור ואדום. את רואה? היא, מציג, היא מראה לה כזה על החזה בענק את הסטבל של קאט הרובים באדום בועק על השחור המבריק של כל השריון, את רואה? היא מסתכלת עלייך. עם כל הכבוד, אני חושבת שבלק וייפר הייתה פה הרבה לפנייך. היא קורצת. כן, אני בשור אחר, בטח שהיית פה הרבה לפניי. אני מרשה לופן. בת כמה את בכלל? אני? דרד פיירט רובינס. היא ככה משלבת זרועות. זה לא מנומס לשאול גברת מה הגיל שלה? את עכשיו לא גברת, עכשיו את גנבת מקצועית. אבל בסדר. היא כאילו, אל תלווי, אבל את... תראי, אני בת 90. המצב שלך יותר גרוע? היא ככה מסתכלת עלייך, בוחן אותך מכף רגל ועד ראש. את מצב תולך, זה 90. תודה. אני בגיל 23, אני... אוקיי, ואני בן 200, נו בוא התקרבנו. רגנר, אתה גם רוצה לומר בן כמה אתה? אז ברגע שהיא יוצאת החוצה וסוגרים את הבור ובאמת יש לה את הזמן להסתכל סוף סוף מסביב, אז היא מסתכל מסביב ורואה I think we've hit the mother load. בוא נראה. Not what we are looking for, we are looking for the damn crown. רגע, רגנר, זה החדר שראית? היא מסתכלת, אתם רואים, היא עושה סבב כזה של, היא אוספת בראש שלה, אולי אפילו קצת מחשבת כמה כל הדבר הזה שווה, וככה זהב, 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 כסף, זהב, זהב, ואז היא רואה את הרמת חפצים, והיא ככה מחווה לכיוון זה, אולי היא כאן? יו, בוא נחפש. רגע, זה החדר שראית או לא? כמו זהו. האם זה האמת, רגנר לא סיים לבוש את השריון בזמן הזה. כן, רגנר עדיין קליק קלק אסרוך אני אעזור לך, חכה שנייה. אני מדברת את אבריל עם כל הכוח שלה כזה מושכת את אסרוך, פתאום חונקת אותו לרגע יותר מדי כזה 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 טייט, טיידר, טיידר, טייט, טייט. אוקיי, כן, אני אתחיל לחפש את הקופסאות. כשמידנייט ניגשת שוב דרך ה... דרך ה... מחילה. היא עושה את זה בצורת מידנייט? כן, כן. יש מחילה חפורה שהוכנה מראש. היא שמאל, אבל זה מגיע עד מתחת לחדר ההוצאות. אוקיי. אז... יש למידנייט איזשהו ספיישל טייפ? לא. זה משהו שאתה צריך לקבוע, אירן. אתה דיברת על זה עם יואל. Maybe aberration? אפשר להגיד שהיא human aberration. אתה קבעת שהיא aberration. אז אני חושב שזה לא מפריע.
לא עשינו דיספל הפורבידנס? חוטר בזמן הזה שרגנר עוד לובש את השריון שלו, אז שיר, תשים לב, שפתאום היא מרגישה, כאילו העולם, אם תקראו את הקטע הזה שלפעמים יש לכם קצת איזה ורטיגו קל, והעולם כזה קצת נוטה על הצד ואז חוזר. אז זה פחות או מה ששיר מרגישה לרגע, ואת קולטת שהיה לך איזה בחילה קטנה כשרק נכנסתם לבניין, וברגע שטלת דיספל מג'יק, הרגשה הזאת היא כאילו קל יותר לנשום, ועכשיו זה חזר. אוף, הדם של סבא מציק לי, אז שוב אסרו את הכניסה פה ליצורים. אני רוצה שמידנייט תגלגל סטלף. אני מחפש את הטוקן שלי, אבל... הוא יהיה כאן, אבל לפני שאני... לא יודע, אני מגלה לך אותו, הנה, הוא פה, אבל תגלגל לי סטלף. אוקיי. נראה לי שזה מספיק כדי להביס את הפאסיב שלו. איפה הפאסיב שלו? כאן, כן. אז את ניגשת תחת המחילה, ואת קצת... זו מחילה שבכוונה הייתה קטנה יותר כדי שהבלטה לא טיפול למטה, אז דוחפת את זה קצת למעלה, ואת רואה מדף של יין, ערימות של... על גבי ערימות של חביות, ואת יכולה לשים לב שפה, מעבר לפינה, יש איזה דמות כלשהי כנראה... לא, אין פה אור. אין פה אור. I don't need light. מידי הייתי מטילה על עצמה דארק ויז'ן כבר הרבה זמן. יש לה... נכון. אבל את שמעת קרקו שריון של מישהו כנראה זז באי נוחות. היא מזדחלת החוצה, מחזירה את המרצפת חזרה למקום. לוקחת את... מנקה טיפה את המקום שכאילו לא יראה שמרצפת יצא משם. אז כזה, תוכפת את זה, רגע צידה, יצאת החוצה, מנקה את כל האדמה, חזרה פנימה. כן. את רואה פה, כשאת ניגשת לשם, שאלה, מה באמת מידת יודעת על מה שאברוס מצבו? אני משער שהם תיאמו לפני, שאיפה האזורים, מיפו את האזורים לפני, אז היא תדע שזה חדר אחד, זה חדר הבא בתור, כאילו, פחות או יותר את המתאר. אנחנו מניחים שאברוס אמרנו, ירדתי למטה, פניתי ימינה, פניתי ימינה שוב, וחיבקתי קירות עד שזחלתי מתחת לאחד. זהו, אז מי כנראה גם יודעת מה שתיארו לך מהוויז'ן, שאמורים להיכנס מתחת למדרגות, לרדת למטה, לפנות ימינה, ימינה איפה שיש את הרבה יין וחביות, ואז יש פחות או יותר דרך הקיר הדרומי. גלגל פרספשן. מצוין. על הקיר הדרומי יש ציור דהוי של מה שנראה כמו גביע מכסף שעליו יש שמש זהובה, אפילו קצת כזה, נו, עם מבט כזה לא שאפתני, אלא שופתני, ואת שמה לב לתנועה של אוויר ברצפה, מתחת לציור הזה. אוקיי, אני נדבקת עם הגב לציור, ומנסה לשים את הזנב, לראות אם הוא עובר דרך מתחת לציור. לא, שום סיכוי, שום סיכוי. אוקיי. אוקיי, מנסה לעבור דרך זה. זה אכן מוצק. אני עושה ככה. בקיר. כאילו דופקת בלחש כזה, טיק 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 טיק. נראה לי פרפורמנס וחיסרון. בוא נראה אם צריכים לקלוט, כי זה חתיכת דלת. קונטרול? כן. חמש. את די בטוחה שמישהו שני סטימטר מעבר לקיר לא שומע את זה.
מי יודע כמה הדלת הזאת היא... טובה. זה מרגיש לי דלת עץ או... לא, זה דלת, כשאת מניחת הידיים, זה אבן, הציור הוא על אבן, הקירות פה מסוטטים, נראים כמו פלטות יחסית חלקות. תמשיך איתם אני חושב. אוקיי. אנחנו מחפשים באוצרות את ה... כן, אתה גרגל אינבסטיגיישן. שיר עוזרת לאברוס, מביאה לו את מה שהוא מצביע עליו, את זה ואת זה, שולחת למייג'נד להרים. קבל גיידנס. אני אוריד את הפקק של ה-WD-40 מהאף, למרות שזה משעשע אותי. רגע, זה... זה לא היה ביתרון, תגלגל אותם. ויש לך גם גיידנס, אז גלגל D4. אתה די, כנראה אתה זוכר טוב מאוד את התיאור של הקופסה, אבל אתה פחות בקופסה הראשונה שאתה ניגש אליה, קופסת עץ, נראית יחסית טוב, אתה פותח אותה, עם מלון טוסטון אתה לא יכול לחזור, אתה לא יכול לעבור את הכל, אתה יכול לחזור איפה שיצאת. אבל הוא יכול להבחין אם אנחנו בצד השני או לא. אני עושה את זה ריצואל, זה לוקח לי זמן. עשר דקות, you can see, you can hear sounds outside it at disadvantage, you remain aware. יש לו סנס. אוקיי, אז בקופסה הראשונה, קופסת עץ ממורקת, אתה פשוט פותח אותה, והכתר של אבריל, מושלם, עם כל השיניים כמו שצריך, יושב על קרית קטנה של לבד. אתם רוצים לרדת למטה, להמשיך לצל של סנים? אתם רוצים לרדת למטה? סליחה, דבר, דבר, אני לא מתנה. אוקיי, אברוס מסתכל, מסתובב, יורד על ברך אחת ומושיט את זה לאבריל בתנועה של כזה, there you go. כזה מסיימת לקשור. ממש כזה מתכופף, כי היא גם מדע, אז זה קצת קשה. לא, הוא מוביל, אז זה הכתר שלה. הוא אלף צללים, הם גבוהים, את גם מדע. כן, אז כאילו, גם הכיפוף שלו זה כזה. כן, אז כשיורד על ברך אחת, אז הוא עדיין צריך להחזיק את זה בערך בגובה הבטן שלו, כדי שזה לא יהיה לך בדיוק מול הפרצוף. כזה, או, תודה. עבר הזמן ששמנו את השריון? אפשר לעשות זה שאתם רוצים, תגידו לי מה אתם רוצים לעשות. אתם רוצים שנרד לחסל את הסתנים? אם אתם רוצים לעשות משהו לפני שממשיכים הלאה או עוברות 10 דקות. אני רוצה לעשות בחרב שלי ולחקור אותי. אני רוצה לבחון את הכתר, לראות שזה באמת הכתר, לא זיוף, לא שום דבר. אני בינתיים אשאל את הגרנד מנמן, איך שקוראים להם, זה קבליר, נו, אלה. אם הוא רוצה לרדת לפה לראות בעיניים שלו לפני שאני משגר אותו החוצה להביא את הצבא שלו? אני מגלה שם investigation, אני נותן לעצמי D4 של guidance. אוקיי. אז שיר עושה עוד טלפורט החוצה? לא, שיר אומרת, אברוס, תשים את הדיטק מג'יק שלך, אין לי כוח לחכות שתעשה עוד טקס. אוקיי. אני עושה את הדיספל שלה. זה נראה כמו... כמו הקטע שלה, כן. הוא, it's very shiny, it's crystal. אוקיי. טוב, זה נראה לי הוכחה שאנחנו צריכים. רגע, אנחנו צריכים למצוא גם את התכשיט של... אם אתם רוצים שדו פל שארד, אז תגידו לי, כי אני ארצה לדבר עם אגרד סיבילר, למצוא למי שזה שייך אולי לקנות אותו. אוקיי, אני אתחיל לחפש בתוך, אני אתחיל לחפש גם את הזה של סילבר הנד. אוקיי, אני רוצה שתגלגל לי 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, קוף 14. אתה לא צריך להניח כזה של דיספל מג'יק באמת. לא, בטעות זה נלחץ לי. לא, הוא לחץ סם דיטקט מג'יק בטעות. שאני אגלגל קולף 14 או אלון? אחד מכם. אתה לא יודע שאלון יעשה את זה, אתה תגלגל אבילטי צ'ק. 14? האם זה כישלון? כן. רגע, 14 קוף מה? קוף 14. קוף 14 פשוט. 14 זה כישלון.
יופי. 16? 16, עדיין כישלון. אוקיי, זה יהיה עוד ספל סלוט. אברוס מוצא... הוא מתחיל ככה לחטט בכל החפצים, והוא מוצא קופסה קטנה בערך בגודל של שתי כפות ידיים, והיא ממתכת, והוא פותח אותה, ובפנים יושב עטוף, יושב איזשהו גוש עטוף במשנה כמו נייר בפה, ואז אתה מוציא את זה ופותח את זה, דבר שהוא זה קר, וזה נראה כמו איזשהו קריסטל אבל אפור וכבד, וזה נראה שבפנים משהו, איזשהו רוילינג בלאקנס כזה מסתובב, ומדי פעם מנתזים כוכבים. ואבוי. אוקיי, אני מחזיר... אתה יודע מה זה? זה עדיין יכול להיות תיאור של שדופל שרד? יש לי שתי נחושים. או שזה שדופל פארד, כמו שדופל זה, או שזה... אני לא זוכר כל החפץ הזה, אבל החפץ ששולט ב... סלאד? הדיספל, הדיטקט מג'יק שלך אומר לך שזה אינצ'נטמנט. לא שולט בסלאד, אלא שולט ב... יש את הדבר, יש איזה חפץ ששולט ב... ברח לי השם ש... הכדור של הדסטרקשן. בספיר אוף אנהליישן. זה. יש לי אידנטיפיי, אבל לא מניח שאנחנו לא, אנחנו לא, לא נתחק עם זה עכשיו. טוב, אני פשוט סוגר את זה ומכניס לתיק. אני חושב שבשלב הזה, בשלב הזה, באמת, מי את יכולה לשמוע מלמולים מהצד השני של הקיר? תן לך את זה. תגיד לי מתי אני יכול לעשות ניסיון נוסף של הדיספלר. סורי, רן, רק מה לרשום? את מספר 6 מהרשימה מחדר C29. רגע אחד, אתה גונב את זה מהם? אני... כן. אין דרך יפה להגיד את זה. כן. אני חושב שזה מאוד מאוד מסוכן. העניין הוא שאם אתה גונב את זה מהם, אנחנו נאבד את המאמינות שלנו כשנגיד לפקד... היא גנבת מקצועית! ושיר מצביע על הבליק פייטר. בייטר. אתה, אין פה אמינות, אני הולכת לשגר לפה את הבחור עוד מעט, ברגע שלי אצליח להיפטר, והיא מטילה שוב את הדיספל מדיק שלה, מהפורבינס המעצבן הזה. רגע, בינתיים אתם רואים גם את בצד, גם בלק וייפר מחטטת בכל הדברים, והיא לא, היא רק פותחת דברים, או מנסה לראות מה יש, היא לא לוקחת, היא לא מזיזה שום דבר, ואחרי איזה 3-4 ניסיונות, היא מוצאת קופסה יחסית שטוחה ורחבה וגדולה, ומה שנתן כמו קופסה של תכשיט, פותחת אותה ואתם רואים סוג של שרשרת זהב משובצת כל מיני אבנים שנראה כאילו אמורים ללבוש אותה על הראש, והיא ככה, אתם רואים שהיא מחייכת, וזה אני פה, היא סוגרת את זה ומחזירה את זה למקום. מי זזה אחורה מהסלע, מסתכלת על הקיר, דיספל מג'יק. דיספל מג'יק הוא גם עם ורבל, נכון? כן. כן, הוא ורבל סומטיק, שיר בתוך חדר לא אכפת לה. אברוס זה פעל או לא? יצא 20 בגלגול האחרון, ערן. שואלת את אברוס כי אברוס זה עם הדיטקט. כן, אברוס רואה את הירידה בהילה, ושיר מרגישה קצת יותר קל לנשום. הירידה שקרה בהילה, בטח, אני מחזיר את זה, הנה. אני מוציא את זה מהתיק ואני שם, ואני כזה, חרה זה מאוד מסוכן, ואני גם סקרן, אבל בסדר. צודק, האמינות שלנו יותר חשובה מהכל. כן, אמרנו שמלודי פה, נכון, כן. אני רוצה לזרוק אינסייט על הדבר הזה. מה, צוק? אני אזרוק על זה, שלא אין כאן איזה שם סלייט אוף הנדי, שיפמנדי, ואתה סתם אומר את זה, ואתה מחביא את זה, אני רוצה לדעת. לא, לא, אני מחזיר את הכל. אז, ערן שיר שולחת את מלודי, כמו שאמרה לטריזמן, שהיא תקרא לו מלודי. פשוט לגרור אותו למתקום שבו
שיר תהיה מוסתרת מאחורי העץ מהשומרים, ואז היא תשתגר לשם עם הבור. איך היא תוציא אותו מפה? היא לא, יש לה את מלודי בחוץ, נכון? אה, נכון. אז מה... היא מובילה את טריזמן שם ליד העץ, שהיא תשתגר מאחוריו. שיר תשתגר מאחורי העץ, תפתח את הבור, אומרת, כנסו. בבקשה. ארווין, אתה רוצה לראות גם משהו מגניב? בוא. רגע, אז שיר משתגרת למולדי, ואז לוקחת את כולם חזרה לפה. כן, את טריזבן ואת ארווין, כי ארווין סתם שיהיה לו כיף. אוקיי, אז אני פשוט אביא אותם אליכם. זה בתוך הבור כדי שהם לא ייפלו על סכין, ואומרת לחברים שלהם, אל תעמדו בריבוע הזה, אני משתגרת לפה חזרה. את מלודי היא משאירה בחוץ. אירן. אוקיי. כאילו... דיספל מג'יק על הקיר? אוקיי. אז סצנות סיום של המפגש הזה. אתם, שיר אומרת לכולם, תנו לי סוד מרחב, ופשוט זה בומפס, וכמה שניות אחרי זה, פוף, וברגע שאתם פותחים את הבור על הקיר, אתם רואים את ארווין הציל שלה, ואת טריזבן הסיבלר, אתם מסתכלים למעלה, ולשנייה, שניהם כזה מרימים את הידיים, מפחדים שהסכים המטילים יפלו עליהם, שום דבר לא קורה, ואז כשזה לא קורה, מסתכלים למעלה, איפה לכל האורחות אנחנו נמצאים? המחסן הסודי שלה, איך קוראים למעצבנים פה שגרים כאן וגנבו את מה שאנחנו... קסלנטרים קוראים למעצבנים, אז, כן. אז שניהם ככה מטפסים על הארונות שלכם ויוצאים החוצה, מסתכלים מסביב, וככה קצת גומעים את המחזה עם העיניים שלהם, ו... הביטו, הכתר של הגמדים הגנוב נמצא עכשיו בחזרה במקומו. הטובי והראוי. ואז ככה, אתם רואים את אסבין מסתכלת עליהם, לא ציפיתי לזה, אבל ככה, כן, אני פה כדי לעזור להם, חלק מה... אנחנו עובדים בשביל... בשביל אבריל, כמובן. כן, ואנחנו עובדים תחת... היא לוקחת את הקופסא עם התכשיט של לירל ונותנת את זה לטריזבן. אני חושב שאם תביא את זה לגבירה סילברהנד, אז היא תוקיר לך תודה על זה. בינתיים אנחנו נצא מכאן. אני רציתי להרוג קצת... וטריזבן ככה מסתכל על זה, מסתכל על כל מה שהולך פה, לוקח את זה ביד, פותח את זה, סוגר את זה. כרגע אני רואה שאנחנו בתוך חדר מלא אוצר. אם תראו לי, וככה מסתכלים מסביב, ואתם רואים שהוא כן מתמקד על איזה חפץ או שניים שם, כאילו מזהה אותם, ואז הוא ככה באמת אומר, כרגע אני נמצא באיזשהו חדר, אם תראו לי שאנחנו באמת נמצאים עדיין בבית של הקסלנטר, אז זה מספיק לי בשביל להגיש תלונה. אז יש לך פס מול? ואז, הסצנה השנייה, אנחנו רואים את מינט עומדת מול, מינט יוצאת מהקיר שעשתה עליו מלטוסטון, מסתכלת עליו חזרה, ומתחילת את הלחש, מטילה דיספל מג'יק, משחרר אותו על הקיר, כלום לא קורה. ואז מאחורי המסדרון מגיח עוד שומר, ככה מסתכל עליי, היי, מי את? מה את עושה בו? You're not supposed to be here. היית צריך להגיד את זה, זה קלאסי. הסצנה האחרונה, אנחנו רואים... באמת, לא רציתי להרוג אותך. אנחנו רואים את ויקטורו מטפס בסולם פשוט, פותח דלת סתרים מעליו, ונכנס לאיזשהו חדר קטן, שדרך החלון שמאחוריו אפשר לראות את המסיבה שמתרחשת למטה. הוא עולה, נעמד ישר, מנקה את הבגדים שלו, מסתכל לפינת החדר, שם אשתו, אמליה, יושבת על המקופלת בפינה ובוכה, והוא ניגש אליה ומניח אליה את היד ואומר, עוד מעט אנחנו נסדר את הכל. הפורצת טופלה, הפורצת ברכה, והגיע הזמן לשלב השני של התוכנית. את מסוגלת להמשיך? מסתכלת עליו וככה מוכה את הדמעות שלה ומנסה ככה לשאוף את כל העצב שלה למעלה. כן, מוכנה, אנחנו נתחיל. והיא ניגשת לדלת סתרים ויורדת חזרה למטה,
בזמן שהוא ניגש לדלת על הקיר, הדלת היחידה שיש פה, מוציא מפתח מהכיס שלו, פותח את המנעול, הוא פותח את הדלת לסנטימטר בערך, ומבפנים שומעים צרחות אימים של איזשהו, כנראה זה יצור לא אנושי, שמתעללים בו ומביאים אותו רק לסוף סף הכאב שלו. וככה הוא פותח את זה לשנייה, מעיף מבט קצר פנימה, ואז סוגר את זה חזרה בשקט מוחלט. אז הוא נועל את זה, ויורד במדרגות למטה. ושארו לי, אבל כמעט אמרו לי הרחשים, רציתי לשגר את הסיבילר לבחוץ, אמר לו בוא נביא את המשמר שלך, אני אראה לך איך מגיעים. איי איי רן, צריך להביא גם אייל ניגוח. אתה כל כך רצית קרב רן. כן, רציתי קרב, ואולי יהיה אחד, אבל אנחנו נראה פעם הבא. רן, אבל רצינו להרוג את הדביל. עדיין אתם יכולים? אתה רוצה להרוג את הדביל. כן, שהוא רוצה להרוג. איך שאני רואה את זה? מידה דיין יכולה לנסות דרכים אחרות להיכנס, היא יכולה לנסות ללחם מה שאומרים שם, היא יכולה לנסות לברוח מה שאומרים שם, אתם יכולים לנסות לרדת למטה, אתם יכולים לצאת החוצה מיד, אתם יכולים להשתגע החוצה, יש המון אפשרויות. האפשרות להוכיח לבחור זה, אברוס, הכנת פסוול כמו שדיברנו, נכון? יופי, פסוול, תבוא בבקשה, בוא נראה לך את הדרך למעלה, כל שומר שיציג לך, נהרוג אותו במקום. אגב, אני לא ראיתי... לא ראיתי את האינסייט שזרקתי, כי זה בלתי נראה, אני מאמין לאברוס שהוא יחזיר את זה? אוקיי, אז אם זרק ביניכם, הנה האינסייט שלך. אברוס? האם אברוס לא יכול לגלגל ארקנה לנסות לזהות את זה? הוא יכול לנסות, הוא לא ביקש את זה בשום שלב. יש לי פאקינג אידנטיפיי והוא לא ביקש, לא שזה... אבל זה 10 דקות, אז כאילו... נכון, גם ככה ארוכנו לשיר... אחד לא אמר אני מתי אידנטיפיי. אירן, אני יכול להטיל ארקנה? כן. או שאלה. גיידנט. תודה. איזה לך גיידנט? כל עוד זה רק לזהות את זה, אני בעיה. אני חושב שבמיוחד בגלל הרקע שלך, אתה יודע לזהות את הדברים האלה. This is a shadow fell shard. זה מצחיק אותי, זה מצחיק אותי שאתה הצהרת על זה מראש, את הרשימה הזאת הכנתי לפני חודש, וזה הדבר הראשון שאברוס מצא, הדבר הראשון. בכל מקרה, אם אברוס אומר את זה שאופה זה בוערת לגלרן סיבילר, אני רוצה לקנות את זה, למי זה שייך? מי לבין החלובדן של שדופל שארד? אני לא זוכר, לא זוכר את הטופ אוף מיי הד, אני יכול לבדוק. אברוס, אברוס לספר אמרתי. שספר, כן. אברוס כזה, שיר, נראה לי זה יהיה טוב לך. זה חלק מהבית שלי. זאת אומרת, אני חושב שמידנייט עשתה את כל את המשימה שלה בהצלחה. היא לא עושה את זה מספיק טוב, יואל, כי הם לא ירדו למטה לבדוק את חדר האוצר. לא, בגלל זה זה מספיק טוב. לא, אם היו יורדים לבדוק את חדר האוצר, היינו פשוט רואים את האציל פותח את הדלת מולנו. הנה, ככה אתה יודע שזה שלהם. אני לא יודע אם שכחתם או לא, אבל היה לכם גם כל מיני נקודות שצברתם לטובת שימושים שונים שלא עשיתם מהשימוש, אבל... אני שמשתי. נכון, הייתי צריך להשתמש בזה מול השומר כשרציתי לשכנע אותו. אני השתמשתי בזה, אני הוצאתי את כל השומרים מהקומה השנייה, שלא יבלבלו לכם את המוח בטלפורטים, הוצאתי את השומר מהחדר של הגנבת, וחצי מהשומרים שגרדתי בקומה הראשונה. יפ, הכל הלך לפי התוכנית. אז זה עולה בינתיים? רגע, איזה תוכנית? זה כבר פלן F, לא? לא, לא, זה פלן D. לא, לא, לא. שיר עדיין פעלה על פי תוכנית א'. אתם אחרים פעלתם על פי תוכניות אחרות? שיר ביצעה את תוכנית א'. למה אתה מבין שכל אחד פעל לפי תוכנית אחרת במלכות? אני רק רוצה לציין שבדרך כלל בהייסט הקלאסי חלק מהלגוורק זה לנתח ואולי קצת להחליש את מערכת הבטחה, לא לחזק אותה. לא, לא, ערן, אתה לא מבין, אנחנו רוצים שהם ירדו ויפתחו לנו את הדלת כי אנחנו לא יודעים איך לפתוח אותה. אנחנו צריכים שתהיה יותר הבטחה, שיבואו לבדוק. בוא נדפוק עליהם בפנים, מישהו יבוא. טוב, אז אנחנו נגלה את זה פעם הבאה. אברוס, יש לך שאטר או טנדר וייב? לא.
אבל ככה הם ימצאו אותנו. שאלה אחת יש לי על הדלת הזאת, לפני שאני... כן. מאיזה חומר היא? אבן. מעבר לקיר. מרגיש לך כמו אבן. גם בצד שלנו זה אבן? כן. אם זה המתכת זה הטוב. זה נראה כמו אבן. לא, לא, פשוט אומרים, בידנייט, הפכי לירפה למנטל תשברי זה. יש להם סיג' ופנרי לירפה למנטל. אם היא הופכת לארס אלמנטל, היא עושה גלייד אינטו ארס, היא לא צריכה לשבור את זה. לא, לא. זה נגד, זה סלעים באדמה. זהו, זה לא עובד על אדמה מסוטטת, על אדמה שעבדו עליה, על אבן שעבדו עליה. ואני כן מזכיר לכם, ביטלתם פורבידן ספא, מים. זה בעיה שלהם שמבזבזים את כל הרחשים החזקים. לא, אז אם מינה תופכת לאלמנט, אז עלול להיות בעייתי אם יחזירו את זה פעם שלישית. נבטל את זה פעם שלישית. הבעיה הכי גדולה של פורבידן שזה טווח ענקי ואפשר לבטל אותו מכל פינה. זו הבעיה הכי גדולה של הלחש. איזה רמה זה? איזה רמה זה פורבידן? שבע? שבע או שמונה. אוקיי, זה גם חלק מהבעיה. שש. פורבידן זה שש, דיספל מג'יק זה שלוש אם הוא מצליח. אז הם התנשבו הרבה יותר מהר. 16 צריך לעבוד, ערן. מה? 16 זה מבטא לחש רמה 6, אתה אומר שהם מתאים למסלוט גבוה יותר? איי איי איי. טוב, בוא נראה אם יש להם לחשים רמה 8 ו-9. הם עדיין התעייפו מזה יותר, בסופו של דבר. להם ייגמר יותר פורבידנס לפני שלנו ייגמר הדיספל. כן, אבל אחרים גם יצטרכו להתחיל לעשות דיספל. זה עניין של פוטנציה, זה עניין של פוטנציאל גם. כאילו, אם אתה מגלגל מלא קוביות גרועות, אז להם לא ייגמר הכסף, אבל לך כן. אני אגיד את זה ככה, לשיר לא נשארו הרבה מאוד לחשים אחרי כל ההשתגרות למעלה, למטה, למעלה, למטה, למעלה, למטה, דיספל, דיספל, דיספל. זה לא שאנחנו צריכים יותר מדי לחשים, כאילו בשלב הזה כבר די... סיימנו. אחד. אני השתמשתי בלחש אחד עד עכשיו. יש לי שני ווילד שייפס עדיין, ושומר מסכן שעשה את הטעות שהחליט לבוא אליי לבד. אה רגע, נכון, בינה, את יכולה להכריח אותו לפתוח את הדלת. איך? עינויים. עינויים. זה חתול מתאכזר. היא לא... חתול זה יצור אכזרי, היא יודעת איך להכריח דברים. מצד אחד. מצד שני, מידנייט היא לא... סרג'יק נייף. יואל, אתה ראית פעם חתול שלא מקבל את מה שהוא רוצה? לא. יופי. היא תמצא דרך להכריח אותו. יואל, עזוב את זה, אתה יודע בכמה קסמים אני השתמשתי? אפס. בדיוק, אתה יודע בכמה יכולות אני השתמשתי? אפס. למה? אתה השתמשת ביכולת ללבוש שריון, ביכולת ללכת ולדבר. ולפתוח ולסגור דלתות. במקרה שלך זה מאמץ רציני. נוכל ללכת ולדבר. עכשיו, זה הגמדים נעים לאט יותר, ללכת יותר קשה להם. בסדר, ועדיין. נכון. אבל זה מאמץ משותף, וחוץ מזה אני לא בזבזתי שום דבר, אז אני חושב שאני הייתי הכי יעיל. אני באמת לא בזבזתי שום דבר. בדיוק, אנחנו הכי יעילים. אתם אומרים הכי יעילים, אני הייתי הטקסי של כולם. בדיוק, איך אומרים? זה לא מתחת הדבר שאני מאוד אוהב ממש הקלאס הזה של כזה, כולם לחש לפה, לחש לשם, נגמרו לי, אני שאולי רק את הדברים הכי קלושים ומסכנים, ואתה רואים את הפייטר ליד, קראנץ', I can do this all day. אפילו לא צריך שריון. באמת can do it all day זה הרוג. פייטר יש לו דברים שמתחשים במנוחה קצרה. לרוג אין שום דבר שמתחדש בשום מנוחה. רוג יש לו תמיד את כל היכולות. בדיוק. כן, לא יודע, אני ואבריל הסתדרנו בלי לבזבז שום דבר, בגלל זה אומרים, אם אתה רוצה שמשהו יעשה, תשלח גם עד. גרייסון, עם גרייסון. רגנר. עכשיו, עם כל הכבוד, אתה היית שק תפוחי אדמה. הולכים לפה, הולכים לפה, משגרים אותו, מביאים אותו, לוקחים אותו. היית שק תפוחי אדמה. אוקיי, אני בזאת אצא משידור, אני מקווה שהיה כיף. תראה לפעם הבאה, לילה טוב. סליחה שאין מוזיקה ביציאה.